יחד עם האלפים כאן ביציעים, תכף תראו את התמונות, איזה יופי, איזו אווירה כאן באצטדיון של נצרת עילית מליגת העל, ואום אל פחם עד שהאצטדיון המשופץ שלה יהיה מוכן, נהנית כאן מאווירה ביתית נהדרת, באמת תפורה יוצאת מן הכלל. אלישע לוי, כמו שתומר הזכיר, והפועל חיפה מגיעים אחרי הפסד ביתי להפועל חיפה. אלון, הקבוצה גם יצאה כבר מהשישייה הראשונה, צריכה להילחם חזק כדי להיות בפלייאוף העליון. אין ספק, עמיחי, הפועל חיפה בתקופה לא טובה, והיום זה המשחק שהם צריכים לצאת מהמשבר, כי אתה יודע, בכל זאת, קבוצה מליגת העל נגד קבוצה מליגה לאומית, והפועל חיפה כשחקן כשחקן, מול שחקן, מול פחם, הם קבוצה יותר טובה, ולכן הם צריכים לשחק כדורגל נכון ולנצח את המשחק. הנה המערך של אום אל פחם בערב הזה, מוטי וניר עולה עם שלושה בלמים. כן, שלושה בלמים, שני שחקני כנף, סרדל ושמי, אבו שקר וגינדין בקישור, אמצע ימין, אמצע שמאל, וסמדיה, כנף שמאל, רז כהן, כנף ימין, וחלוץ שפיץ טבעי, טימו רביטן. כן, טימו רביטן הוא האיש שאמור להוציא לפועל, בטח כשדהן מוצב. דניאל ברנתן נבחר לנהל את המשחק הזה, ואלו הם עוזריו. נזכיר שבשלב שמינית הגמר אין את מערכת עבר, היא תהיה רק מרבע הגמר ואילך, אז נצטרך לסמוך על העיניים של ברנתן ועוזריו. וזה כן. המערך של הפועל חיפה האורחת הערב. כן, הפועל חיפה 3. חסרה. בדיוק, עמיחי 4-3-3, תורס, רק קשר אחורי, סרדל ופדדה בקישור, איתי בוגנים, כנף שמאל, חנן ממן, כנף ימין, ייכנס עם אמירות לאמצע, וטורג'מן, החלוץ השפיץ של הפועל חיפה. והרבה, הרבה תלוי בטורג'מן, אנחנו יודעים עד כמה הוא קריטי. מי השחקן המצטיין בערב הזה? לאורך כל הערב אתם יכולים להיכנס לפייסבוק מסנג'ר שלנו כדי לבחור בו. אחד מכם יזכה בשוברים מתנת. מה פספסתי? היה משהו? משאירים את הכאב מאחור. סוויס רליף ספרי ג'ל מנצח את הכאב. MG EHS, הכי חזק והכי מהיר. הזמינו עכשיו באתר MG. עמינח ספורט, המזרן הרשמי של מכבי תל אביב, עכשיו במחיר מנצח. מיצובישי ASX, SUV אמיתי במחיר משפחתית. You ready for this? צעקה בקולנוע. מוטי וניר, מאמנה של הפועל אום אל פחם, כבר הדיח קבוצה מליגת העל בסיבוב חד של גביע המדינה, ניצחון מול אשדוד, היום הוא רוצה לעשות את זה מול הפועל חיפה, ואנחנו יצאנו לדרך, אום אל פחם מול הפועל חיפה, שמינית גמר גביע המדינה. אום אל פחם בתלבושת האדומה שחורה תוקפת את השער שמימין. נציין את החזרה לשער של תומר ליטבינוב, שהוא השוער הראשון של הקבוצה הזאת לאורך כל העונה, אבל בשבועות האחרונים הוא ירד לספסל, והיום שוב בין הקורות, שוער מצוין שאגב היה אולי אחד השרידים הבודדים שנשארו מהניצחון הגדול על מכבי תל אביב לפני שנתיים. 3-2. 3-2 אחרי קאמבק מטורף, הם פיגרו 2-0. ואתה זוכר את שער הניצחון המדהים של ריף מסיקה, כן. שנתן לאום אל פחם את הכרטיס ההיסטורי לשלב שמינית הגמר. זאת הפעם השנייה בתולדותיהם שהם בשמינית הגמר. אום אל פחם מעולם לא הייתה ברבע הגמר, היא רוצה לעשות את זה הערב בפעם הראשונה. הפועל חיפה מנגד, רוצה שזכתה להניף את הגביע 4 פעמים, שהפעם האחרונה הייתה לא מזמן, 2018. משהו חשוב לגבי הרכב של אום אל פחם, שני השחקנים לטעמים מהטובים בקבוצה, גיא דהן החלוץ שמוצב היום, ואמיר לוי הקשר, קורונה, חולה, לא משחקים. השאלה איך אום אל פחם תסתדר בלעדיהם. טימו רביטן במיוחד, כי הפרטנר שלו, כמו שציינתי, גיא דהן, שניהם ביחד הם סקוררים מעולים, מעניין לראות איך טימו רביטן. גיא דהן עם 8 שערים, טימו עם 7, בדיוק. באמת השניים האלה מוציאים לפועל, ונראה איך
הם הסתדרו בלי דען בערב הזה. בינתיים פדידה מהפועל חיפה עם הכדור. מקבל את זה בחזרה, מנסה להיכנס לרחבה. הכדור הזה יישאר של אום אל-פחם. אום אל-פחם קבוצה עם המון שחקנים צעירים. קבוצה שמשחקת כדורגל פתוח לפעמים. זה עולה לה ביוקר והיא גם מאבדת נקודות, אבל אני רואה מדי שבוע בליגה הלאומית שאתה משדר עם שיה, כמה כיף לראות את המשחקים שלה. קבוצה שגם אף פעם לא נשברת, חוזרת, קאמבקים, יש הרבה שערים, קבוצה תוססת. הרבה קאמבקים, הם בחודשיים האחרונים נקלעו הרבה לפיגור וחזרו עם ניצחון. בכלל, בוטי וניר עשה... ונמצאים רק 4 נקודות מהמקום הראשון? רק 4 נקודות מהמקום הראשון, ואם לא טועה, 2 נקודות מהמקום שעולה ליגה, המקום השני. מוטי וניר עושה עבודה יוצאת מן הכלל מתחילת העונה, ואני מניח שהם יהיו בצמרת של הליגה הלאומית עד הסוף. ושם הם מכוונים, שם הם רוצים להיות. סמדיה שם נותן את הכדור. הנה הכדור לתוך הרחבה. אופיר בן בנישתי בקביעה, והניסיון הזה של אביטן הולך החוצה. גדל כמובן בממסה מחשדות עם אור אביטן, כבר הילד בן 30 כמו שאומרים. 13 שערים בעונה החולפת באפויל קסל שירדה לליגה א', אבל הוא סיפק לה את המספרים, אום אל-פחם הביאה אותו, וגם באום אל-פחם יש לו יופי של עונה. אתה יודע שהוא גדל באקדמיה של אשדוד, דיברו עליו כאחד השחקנים הטובים של המועדון הזה. הוא דרך אגב, הוא לא שפיץ טבעי, הוא גדל כשחקן כנף, ימין, שמאל, מהיר מאוד, שליטה בכדור. היום הוא מתופקד בהתקפה בשפיץ. פועל חיפה הדיחה בסיבוב הקודם את הפועל כפר סבא מהליגה הלאומית. זה לא היה קל, היא הייתה צריכה דו-קרב מהנקודה הלבנה כדי להפיל. אחרי 1-1 בתום 120 דקות, וסמי אופר בחודש שעבר, חנן ממן ממש הציל אותה עם שער שוויון שמנע עד אחת. זהו אלון תורג'מן, שכשהוא לא משחק, הפועל חיפה מתקשה מאוד לנצח. ראינו את זה בחודשיים האחרונים, עכשיו הוא חוזר, ואם הפועל חיפה נראתה כל כך טוב בתחילת העונה, אלון, זה הרבה בזכותו. בדיוק, 9 שערים, כמו שציינת, יודע להפקיע גולים, אבל זה השחקן מבחינתי שצריך לקחת את הקבוצה הזו עליו. ממן. כן, חנן ממן, שחקן שצריך להניע את המשחק, לפתם את השחקני התקפה בכדורים חכמים, וכשהוא בכושר, הפועל חיפה בכושר. לויטה מחלים גם הוא מקורונה, מי שממשיך למלא את מקומו בין הקורות הוא טל בומשטיין. עכשיו דור מלול הוותיק. מספר 24 בלבן הוא לירן סרדל, ואחיו ניב מספר 18 מולו. הנה לירן שנמצא גם הוא בעונה טובה מאוד. וגם ניב נותן יופי של עונה באום אל-פחם, אחד השחקנים החשובים בקבוצה של איווניר. והאח השלישי, ירין, יושב על הספסל של הפועל חיפה, הצעיר שבחבורה. בינתיים יש שם עבירה וכדור חופשי לזכות הפועל חיפה, סמוך לרחבה של ליטבין. טוויטוי, האיש שהטביע את הכדור ברגל שמאל, דווינוב מצליח להדף. כמות קהל יפה מאוד מצד הפועל, אום אל-פחם. מעל 2,000 צופים יש כאן, מרעישים עולמות. שחקן אחד שאני חייב לציין אותו גם אום-אל-פחם זה אמנואל סמדיה. כן. משחק... סיירה לאון. כן. הוא דרך אגב, הוא היה באפול חיפה, בתחילת ההונאה, זאת אומרת... בוא נראה אותו עכשיו, הנה הוא נכנס, סמדיה שמה, הכדור טיפה בורח לו, בומשטיין יוצא ולא קורה. כן, הוא היה אמור להיות שחקן אפול חיפה, וברגע האחרון הם חזרו בהם. שחקן מאוד מוכשר, רגל שמאל טובה. היום הוא דרך אגב מתופקד מתחת הנועל את טימור אביטן, יותר באמצע שמאל. אני רגיל לראות אותו בכנף שמאל עם רגל שמאל, הרבה הרמות,
אבל שחקן מוכשר. היום הוא ינסה להוכיח להפועל חיפה שהם עשו טעות שהם לא התעקשו ולקחו אותו. בינתיים הכדור של סרדל הולך לידיים של בומשטיין, והסרדל השני כבר דוהר קדימה. אנחנו היום מזגזג בין הסרדלים. דוג'מן, האם יש פה עבירה? בר נתן אומר להמשיך. זה רגע של שנצטרך להביט בו שוב. אין לנו חושב... בר, אין לשופט בר. נכון, ואילו חוזר, אני כן, מקווה. כן, כן, כמובן. בכל מקרה, אני חושב שדוג'מן היה הראשון לעשות את העבירה על השחקן שלו. אני חושב שגם הוא תפס, כן. ואחרי זה... איזו השתחררות יפה של רז כהן. אקס הפועל כפר סבא והפועל תל אביב. הנה הגבעה שלו, הטנק שם. גם הפעם הכדור הולך החוצה, אבל זה האיש ההגנה של הפועל חיפה תצטרך לפקוח עליו עיניים. טימו רביטן כבר פעמיים מגיע למצבים קורצים. אבל איזה יופי של כדור של רז כהן. תראה, הוא מרים את הראש, בדיוק. מרים את הכדור לראש של טימו רביטן. הוא לא סיבב את הראש שלו כדי לגוח במסגרת, אבל... ופה תורג'מן היה הראשון שניער מעליו את השומר. ובר נתן צדק. נהוג, יש פה עבירה של דווקא של תורג'מן. אין פה כלום, בקיצור. כן. לא צריך לשרוק. יש לנו קצב טוב, אבל כן. בפתיחה. לגמרי. מלפחם במקום הרביעי בליגה הלאומית עם 29 נקודות, יש לה 7 ניצחונות, 8 תוצאות דקו ורק 4 הפסדים. כמו שאמרנו, רחוקה 2 נקודות בלבד מהסקציה ו-4 נקודות מכפר קסם. ונקודה מבני יהודה השלישית, הכל פתוח בליגה הכי צפופה בעולם, הליגה הלאומית. אביטן לא מגיע אל הכדור הזה. טוויטו מקבל. הכדור הזה לא יכול להגיע לטורג'מן, עובד בידיים של איטבינוב. לוי כבר רשם את ההפסד השביעי שלו בסוף השבוע להפועל תל אביב בבית, 2-0. הפועל חיפה הידרדרה למקום השמיני, יש פה מבדל ברור של אביטן. כמה כדורים מופנים לטימו אביטן, שים לב, אם זה סרדל, אם זה רס כהן, אם זה סמדיה, כולם מוסרים את הכדורים לטימו אביטן, והוא עושה תנועה נכונה בין שני הבלמים, על מנת למצוא את עצמו מול השוער. מספר 27 של אום אל פחם הוא אייב שמי, המצטרף אתרי מהפועל ירושלים, ממש עכשיו בחלון של ינואר הוא הגיע. אייב שמי המון המון שנים, שחקן הרכב בבני סכנין, לא כל כך השתלב בהפועל ירושלים, יכול מאוד לעזור לאום אל פחם בליגה הלאומית. חנן ממן עם הכדור, נשאיר את זה לסרדל, עכשיו משפטי, סקו תורה, שוב ניב סרדל. אני אומר ניב, אני מתכוון ללירן כמובן. הפועל זה לירן, ניב זה אום אל פחם. לא מצליחה בינתיים להיים בעשר הדקות הראשונות על השער של אום אל פחם הפועל חיפה. כמו שאמרנו, נמצאת בעיצומה של תקופה רעה, עם הפסד להפועל תל אביב, ולפני כן רק 2-2 בקריית שמונה. הניצחון האחרון שלה היה נגד אשדוד, 2-1 במחזור ה-15. לפני שנה, הפועל חיפה הודחה בשלב הזה של גביע המדינה, שלב שמינית הגמר, אחרי שהפסידה בבית למכבי תל אביב. אום אל פחם מודחת בשנתיים האחרונות על ידי מכבי חיפה. לפני שנתיים, אחרי שהדיחה את מכבי תל אביב בסיבוב ח', היא הודחה על ידי מכבי חיפה בשמינית, וגם בשנה שעברה היא הודחה על ידי מכבי חיפה כבר בסיבוב ח'. הנה הזדמנות, שוב אביטן
תשמע, 11 דקות על השעון, אלון, כבר 3-4 פעמים הוא נמצא בתוך הרחבה והכדורים הולכים לכיוון שלו. הוא שחקן מאוד מאוד מורגש. מסוכן, גם מורגש וגם מסוכן. ראית, עכשיו הוא בא לפינה הקרובה, ניסה עם רגל ימין, עם החיצון לבעוט לפינה הקרובה, הכדור הלך מעל המשקוף, אבל שים לב, כל הכדורים, שוב אני חוזר, הכולם לטימו רביטן, כי יודעים שהוא המוציא לפועל של הקבוצה בהיעדרו של גיא דהן. ההצלחה של אום אל פחם התחילה בסוף עונה שעברה, מבוטי מניר שהגיע, עיצב את השורות שם, בנה יופי של קבוצה עונה, ודרך אגב הם חיזקו את הקבוצה שלהם בעוד חלוץ. מוטי וניר הגיע אליהם כבר לפני שנתיים. הציל אותם. לא, הציל אותם בסוף, אני מקווה שה... בשנה שעברה הם עמדו לרדת ליגה. עזב ושוב חזר. נכון, נכון. היה פרק זמן שהוא לא היה בקבוצה והחזירו אותו אחרי זה. וסידר שם את כל המערכת, אני חושב שמוטי עושה יופי של עונה, הוא הביא גם עכשיו חלוץ מבואיינה בליגה א', דניה אמר, שאנחנו נראה אותו גם כן שבעה שערים בליגה הזו, זאת אומרת, הם כל הזמן מחפשים להתחזק אום אל פחם ורוצים באמת לעשות דברים יפים בליגה הלאומית, ואולי אתה יודע, איך תדע, פתאום אתה יכול למצוא את עצמך בליגה א', ליגת העל. ליגת העל, כן. בוא ניתן קפיצה אל הדשא. תומר, דווח לנו מהקרנבל שאתה מרגיש יותר טוב מאיתנו. האמת שהאווירה כאן ביציעים פנטסטית פשוט, ואנחנו עוד מעט נביא לכם גם נתונים לגבי מספר הצופים, אבל בינתיים אני רוצה לדבר קצת על אלישע לוי. מאוד לא רגוע מתחילת המשחק, מאוד בלחץ, לא ישב אפילו לשנייה אחת. אתם מכירים את הפרסומים השונים בתקשורת על כך שהמעמד שלו מאוד יתערר, הוא מאוד מאוד צריך ניצחון במשחק הזה. ללא ספק, והנה השחקנים שלו עכשיו נכנסים לתוך הרחבה, וזאת תהיה הקרן הראשונה בערב הזה, בזכותה של הפועל חיפה, הנגיעה האחרונה שם של אחמד יונס. טוויטר שוב יקביע. רגל שמאל, פדידה בא אליו, גם אמן. יש לו רגל שמאל טובה לטוויטו. קרן קצרה לממן. שוב טוויטו. הנה הקפאה. רומשטיין יתחיל את ההתקפה מההתחלה עם דור מלול. אותו היום מחוץ לסגל, שפטי תופס את מקומו במרכז ההגנה. קיאל מוציא את הכדור הארוך, פדידה מוריד עם החזה, בנישתי שם מוציא את הכדור יפה, ועכשיו יאפשה ממריץ התקפה של אום אל פחם. סמדיה. אז טימו רביטן עכשיו בא למרכז השדה, אבל הוא חסר למעלה, ב-16. גם ככה אין להם עודף חלוצים לאום אל פחם. כך שטימו רביטן לא צריך לרדת למרכז השדה, הוא צריך להישאר בין שני הבלמים ולחכות לכדורים שיגיעו אליו. אחת שנה. הראשונה שלו באום אל פחם, אליה הגיע מכפר קסם, שחקן עם ניסיון, שיחק גם ברעננה ואקו. שלישיית הבלמים של איווניר, אחמד יונס, עמית מחג'נה ואופיר בן בנישתי, הצעיר גם הוא בן 21 בלבד בן בנישתי, שהגיע מהפועל רמת גן בעונה שעברה. דור מלול מנסה להוציא כדור ארוך, לא מצליח. אביטן. אין עבירה, אומר בר נתן.
עכשיו פדידה עם הכדור, אבל המסירה שלו נעצרת אצל מחאג'נה. קראת מהלך נכון, מחאג'נה. אבו שקר עכשיו. לגינדין. הכדור מגיע לממן, סקו טורה, פדידה, מחזיר לטורה, תורג'מן מסמן לו, לטורה מצרף להתקפה גם את דור מלול, עד כאן הכל עובד יפה להפועל חיפה, פדידה נפלם, אבל זה עדיין לא נגמר, טוויטו, יופי של הגבעה, הנגיחה של בוגנים מעל השעה. כן, אבל יופי של התקפה של הפועל חיפה, התחיל לטורה, דור מלול, כדור מגיע לסף פדידה, תראה, הוא עושה ליבות מ-22 מטר, אבל כדור מגיע לטוויטו, ובוגנים עולה יפה, אבל לא מוריד את הראש למטה, על מנת שהכדור ילך למסגרת. אבל יופי של התקפה של הפועל חיפה. נספר לכם שג'יימס אדני מעלה את מכבי פתח תקווה ממש לקראת סיום המחצית הראשונה ל-2-1. במשחק החוץ שלה מול אחי נצרת מהלאומית. לא רחוק מאיתנו, פה בעילות. אשדוד אחת, אדומים אשדוד אחת, מכבי קביליו יפו אחת, גם שם תוצאת מחצית, ואין שערים בבלומפילד בין בני יהודה לשעריים מליגה א'. מעניין. הספקת לשחק נגד שעריים, אלון, כשהיית ילד בבני יהודה? לא, לא. גם בתקופה שלי, שעריים היו בליגה א', כן. אבל אי שם בשנות ה-60 ואפילו בשנות ה-70 הם היו קבוצה מצוינת. אני זוכר את המשחק המפורסם, מכבי שעריים, הפועל תל אביב. בשעריים, הפועל תל אביב צריכה לנצח בשביל לקחת אליפות, שעריים צריכה לנצח בשביל להישאר בליגה. והפועל תל אביב ניצחה 1-0 ולקחה את האליפות. תומר לדווינוב עם הכדור הארוך. לדווינוב אגב שחקן של מכבי נתניה, הוא אמור גם לחזור אליה בסוף העונה. דקה 20 כאן בגרין, אום אל-פחם לגמרי מרגישה באותה ליגה עם הפועל חיפה, מסתכל על זה בגובה העיניים. הנה הגבעה, שוב אביטן ברחבה, עושה עבירה שם. תומר, הבטחת לנו נתונים מדויקים על כמות האוהדים כאן. כן, אז היום יש כאן 2,431 אוהדים, בהחלט מספר יפה מאוד. אגב, תכולת האצטדיון היא 5,100. יפה מאוד. אצטדיון קומפקטי. תענוג, פשוט תענוג להיות כאן, הלוואי עוד כאלה בישראל. כן, כן, בהחלט. עוד יציע מאחורי השער השני, וזה היה מושלם. נכון. דרך אגב, בצד ימין, אם אנחנו נראה אחרי זה מצלם שלנו יראה, הולכים לבנות שם עוד מגרס סינתטי לקבוצת הנוער. גם אתה רואה שם כן. מבנה חדרי הלבשה. שצריך. בהחלט משקיעים פה בשביל לפתח את מחלקות הנוער. אלי קיאל עם הכדור. אחורה לבומשטיין. שוב קיאל. תורג'מן מנסה להשתחרר, אבל ההגנה של אום אל-פחם מצליחה לבלום אותו. מחאג'נה, עבודה מצוינת. בינתיים לתורג'מן אין חיים קלים מול השלושה בלמים שם, בעיקר מחאג'נה, שכל כדור הוא מרוויח. לתורג'מן, אבל אתה יודע, אלון תורג'מן צריך רק מצב אחד. בתוך הרחבה בעיקר, שם הוא מרגיש הכי בבית. עוד כדור שלא מגיע לכתובת שלו, וישאר של אום אל-פחם, כדור חוץ, ממש סמוך לדגל הקרן. אלישה והפועל חיפה פתחו את העונה הזאת כל כך טוב, הם לא דמיינו שתגיע הידרדרות כזו. אמנם שתי נקודות ממקום שישי שמבטיח פלייאוף עליון,
אבל הם גם רק 9 נקודות מעל הקו האדום. זאת אומרת, הפועל חיפה במומנטום כל כך שלילי שהיא לא יכולה להסתכל רק על הרצון שלה להיות בפלייאוף העליון, היא צריכה גם לפקוח עין על התחתית. ומה שיותר צריך להדאיג אותה זה שהיא הפסידה להפועל תל אביב, ששיחקה עם הרבה שחקני נוער. ופה האיכות של המשחק של הפועל חיפה נפגמה. חנן ממן מגביע את הכדור, ועדיין יש לה הרבה הרבה שחקנים טובים על המגרש כאן, בטח עם הרבה יותר ניסיון לעומת אלה של אום אל פחם. טוויטו עם כדור החוץ. קיאל. השפעתי. סרדל מקפיץ את זה יפה. ג'ומן מאבד. שמי לא מדייק במסירה, סרדל חוטף. ודידה מניע את הכדור טוב לחנן ממן. ממן מרים ראש, הנה הגבעה שלו, שוב מחג'נה מרחיק. שמי מעיף את הכדור הכי רחוק שאפשר כדי לתת אוויר להגנה שלו. איתן בינתיים בנבדל. דבר נתן שוב. עשרת המשחקים האחרונים שלה, אום אל פחם ניצחה 4, הפסידה 4 ושניים סיימה בטקו, אבל לפני כן היא הייתה ברצף פנטסטי של 10 משחקים ללא הפסד. סוף השבוע היא הפסידה 2-0 בחוץ לאחי נצרת. לפני כן היא עשתה 1-1 בכפר קסם. הניצחון האחרון היה 2-1 על סקציה נס ציונה, שנמצאת בחושב מצוין. אבל אום אל פחם ניצחה אותה 2-1. השערים של דהן ובן בונישתי. הקהל המקומי לא מפסיק לעודד את הקבוצה שלו, לדחוף אותה קדימה. תאר לך שאום אל פחם תגיע לליגת העל, כמה היא יכולה להוסיף. ותוסיף מההיבט הזה של אווירה וקהל. בדיוק, ותוסיף את האצטדיון שאנחנו רק מחכים כבר שיהיה מוכן. פדידה היה קצת פזיז בביתה הזאת, זה היה מצב שהיה צריך להוציא ממנו יותר, היה צריך להוריד את הגוף, אבל הכדור מצוין שם של סרדל מוציא לפדידה, פדידה שבא מאמצע שמאל לימין, אבל רגלו הימנית הייתה רחוקה מהכדור, והכדור לכן עלה למעלה. אם היה מוריד את הגוף, אולי הכדור היה הולך למסגרת. אבל זה המצב, אפשר, אם אפשר לקרוא מצב למצב הזה, לא ראינו עדיין שום משהו מסוכן מצד הפועל חיפה. גם מצד אום אל פחם כמובן. עוד 20 דקות יש לנו במחצית הזו. איתן שם נשמר חזק, גינדין, בית הכדור, פדידה. שים לב שכמעט כל כדור שמגיע לטורג'מן, מחד שניים מכסה אותו בצורה טובה מאוד. הבלם, האמצעי. דור מלול עכשיו. כדור טוב לסרדל. עדיין סרדל. תראה את הסלאלום הזה. אבל בסוף הוא מסתבך ומאבד, אבל ההגנה של אום אל פחם מחזירה את הכדור ישר לטוויטו. בורח שמאלה לרגל הנוחה יותר. הנה הדאבל פס עם טורג'מן. הנה מסירת הרוחב של טוויטו. שוב ההגנה עושה את העבודה ומנקה את השטח. כן, אבל יופי של דאבל פס עם טורג'מן וטוויטו. מגן שמאלי טוב דודו טוויטו, אני מאוד מרוצה ממנו, מרבה לעלות, רגל שמאל טובה. גם עכשיו הוא נתן כדור רוחב מצוין, רק היה חסר מישהו בקו החמש. אם החליק שם, לא, זה טורג'מן שהחליק, הוא סרדל. בינתיים, אביטן השאיר את הכדור הזה לניב סרדל. רז כהן, יש לו כדורגל. סמדיה. אתה רואה, חסר לאום אל פחם עוד חלוץ. זה, סתכל, טיבור אביטן מול 4 שחקנים, קשה מאוד להכניס לו כדורים, למרות שכדורים מגיעים אליו, אבל קשה מאוד לאום אל פחם להגיע למצבים. לכן,
צריכה לחפש את האופציות. איזה יופי, סמדי עובר, עובר שם. עכשיו גם צריך למסור. הוא עושה את זה קצת... אבל הוא שחקן, סמדי השחקן, ראית? כישרון, כל פעם כשהכדור ברגליים שלו, אתה רואה כמה כישרון יש שם. שוב הוא מלפחם, עם ניב סרדל שמקביע את הכדור, אביטן צריך לשים לב, נתפס לא מעט פעמים בנגדה. בין 23, הקשר הנהדר הזה, סיירה לאון. אגב, הנבחרת של סיירה לאון עשתה היום 0-0 מכובד מאוד נגד אלופת אפריקה, אלג'יריה. משחק שהתקיים מוקדם יותר. אולי גם יהיה שם יום אחד. דור מלול, אלירן סרדל עם ההתקפה של הפועל חיפה בצד ימין. תורג'מן לפדידה, עכשיו טוויטו בוגנים, כאן הנבחרת הצעירה של ישראל, איתי בוגנים אחורה לקיאל. קיאל מסתבך, קיאל איכשהו סוחט עבירה, לא ברור לי למה. פדידה שם, בוגנים, הנה בוגנים, משאיר את זה אחורה לממן, אבל כל כך צפוף שם, הפועל חיפה לא מצליחה לעשות כלום. הם כל הזמן מנסים הפועל חיפה דרך הבטן להגיע למצב. דרך הבטן שלו מפתח הגנה, שגם ככה יש שלושה שחקני הגנה באמצע. נסו דרך האגפים, דרך דור מלול, דרך טוויטו. דור מלול לא מפסיק לרוץ שם באגף ימין, אבל שוב אחד שנה עוצר את ההתקפה. אום אל פחם עם יאב שמי, כדור טוב לאביטן וירידה טובה של בומשטיין. שוב החלוץ הנהדר הזה של אום אל פחם מראה לנו עד כמה הוא מסוכן. תימור אביטן עם הנגיחה מהעבר השני, אלון תורג'מן ירצה להראות לנו כמה הוא מסוכן. אירן סרדל מאבד את הכדור הזה ללא עבירה, בצורה נקייה, ושוב אום אל פחם דוהרת קדימה. ביטן צריך לחזור כדי לא להתאפס, להתאפס שוב בנבדל. אבל איזה יופי של מצב של תימור ביטן, איזה יופי. הפעם הוריד את הראש נכון, נגח למטה, אבל למרכז השער, אבל יופי של התקפה של אום אל פחם. כמה הוא מסוכן לביטן. בנשתי אחורה לעמית מחצ'נה, רז כהן גם נראה טוב היום, סרדל בנגיעה, סמדיה מחזיר לו, תראה את ההתקפה הזאת של אום אל פחם, סרדל היה חייב למסור או לבעוט. לבעוט, לבעוט, אבל איזה יופי סמדיה, ראית איזה יופי? משהו, עוד הגבה לאביטן, הנה ההזדמנות, הביטה הזאת הולכת החוצה, הניסיון של אבו שקר. וואו, כדורגל נהדר של אום אל פחם, חצי שעה על השעון, ואום אל פחם מלהיבה את הקהל שלו. כן, אז אם דיברנו על מצבים, עכשיו אום אל פחם עם יותר מצבים, פה הביטה של אבו שקר, אבל הפריע לו שם אחד מסכני ההגנה של הפועל חיפה. פה אנחנו רואים את הנגיחה של תימור אביטן, איך הוא מוריד את הראש למטה ולמרכז השער, אבל המצב מבחינתי הטוב ביותר, אם אנחנו נראה את זה בהילוך החוזר, זה של סרדל, שהיה צריך לקחת את הביטה עם רגל ימין ולא לחפש לחתוך לאמצע ולראות ברגל שמאל. הנגיחה הנהדרת של אביטן מלפני כמה דקות. אבל דקות טובות של אום אל פחם. דקות טובות גם לקריית שמונה שעולה ל-1-0 מול מכבי תל אביב. פרייר עם השער כבר בדקות הראשונות. שמע, מה שדרפיץ' עשה שם זה פשוט בלתי יאומן, באמת. בוא נראה את הפועל חיפה עכשיו לצאת קדימה עם חנן ממן.
סרדל מכניס לטורג'מן, טורג'מן בועד, שוב מחאג'נה עומד שם כמו קיר, אי אפשר לעבור אותו, קפיצה מהירה אליך תומר. מוטי וניל בטירוף, בכל הדקות האחרונות לפני שהתקיל הלחץ של אום אל-פחם, הוא דורש משחקני האמצע שלו, תלכו לעומק, למה אתם לא הולכים למעלה? וברגע שהם התחילו לעשות את התנועה הזאת הגיעו גם המצבים. תודה תומר, ואכן הגיעו שניים, שלושה מצבים טובים בזכות הקבוצה המקומית. רז כהן מאבד את הכדור לסקו טורי, אבל מיד מתקן. אביטן, אבו שקר, הפליימייקר, מספר 10. סמדיה, הנה ההגבהה, זה כדור קל מדי עבור גומשטיין. חנן ממן עכשיו. שמע, עוד חילוץ נקי, מחאג'נה. אבל עכשיו הוא חסר, ועכשיו זה יכול להיות ה-1-0 של הפועל חיפה. איזו הצלה גדולה של ליטווינוב. וואו, הוא לקח כאן גול בטוח, פשוט גול בטוח מבוגנים. קודם כל זה התחיל מהחטיפה הטובה של מחאג'נה, אבל פה הוא ניסה להיות מהנדס. אתה יודע, כשאתה תן פס, עזוב, אל תחפש, ואז הוא חסר בהגנה, ואז מגיע איתי בוגנים, בועט יפה לפינה, אבל בוא ניתן קרדיט ללטבנוב על ההצלה היוצאת מן הכלל הזה. מוטי וניר בדו-שיח ראשון עם השופט ברנתן. והכרטיס הצהוב למאמן של אום אל-פחם נשלף. אני לא מבין, השופט מדבר עם המאמן והשחקנים מקביעים את הקרן? כן, גם אני לא הבנתי. זה לא יכול לקרות. לא, יהיה ביטה חוזרת לגבי. כן, אבל הוא ממשיך לשחק, מה? זה מצחיק. כן. משחק לא יכול להיות משוחק בלי שופט. כן, אבל... השחקנים קצת לא מבינים מה קורה. בשלב מסוים זה היה נראה כאילו יווני רוצה לברנתן את זה. אנחנו מכירים את מוטי, כמה הוא חם נזק שם למטה, אתה יודע. כועס שם, הייתה עבירה לאחד השחקנים שלו. ולא קיבל את השריקה. ולא קיבל את השריקה, בדיוק. טוב, ישחקו את הקרן שוב. בינתיים, עד שזה יקרה, אני אספר לך שעדן שמיר מחזיר את מכבי תל אביב ל1-1 מהיר מאוד בקריית שמונה. הנה ההגבהה, ליטווינוב לא יוצא. עדן שמיר מפקיע בעצם קבוצת מעורב. שמע, עשה קפיצה יוצאת מן הכלל עדן שמיר. באמת, ראיתי אותו במשחק מול מכבי חיפה. שלושה שערים, שלושה ארבעה משחקים האחרונים. והשער היפה ביותר מול מכבי חיפה, בין חיבורי הקורות. משערי העונה. שחקן, יש לו הרבה כדורגל. מסכים איתך. תומר, ספר לנו מה הכניס כל כך את מוטי וניר. קודם כל, הוא מאוד כועס כבר מתחילת המשחק, במיוחד על הכוון, שהוא כל הזמן מניף דגל לנבדל בהתקפות של אום אל-פחם. לפני 5 דקות, אני אומר לכם את האמת, הוא נתן לו מבט של איזה 10 שניות שאני רציתי לקום וללכת הביתה. אבל אם אנחנו עושה עכשיו עוד פעם חילופי דברים עם הכוון, עוד פעם הוא מהיר לו על זה, יש לו כבר כרטיס צהוב, זה ייגמר לא טוב. תיזהר שלא עשה לך גליץ' מוטי מעצבים. לא קל לעשות לי גליץ', שלום. בוא נראה עכשיו את אום אל-פחם. הכדור הולך לניב זרדל. זרדל עובר יפה את וויטו, אבל מלול מגיע ראשון לכדור. ועכשיו חנן ממן ינסה, אבל אבו שקר מקדים אותו. איך הם נלחמים? הם נלחמים על כל כדור אום אל-פחם. ליטווינוב רשום בינתיים על ההצלה של המשחק. לקח גול בטוח. כן, מבוגנים. המצב הכי טוב עד כן, עכשיו. לא ספק. פחות מ10 דקות בסיום המחצית הראשונה, הקצבית והמענה כאן בגרין. עדיין 0-0, אבל יש לנו משחק חי ובועט. ג'מן, לא מדייק, סרדל, אביטן,
מגיע עובר סוחט את העברה הקשר האנרגטי הזה שהיה כבר כמעט בהפועל חיפה, אני מזכיר לך, ותשמע, הוא מוכיח להם שהוא היה יכול לשחק שם. אין לי ספק שהוא יכול לשחק בליגת העל, לא רק אצלהם. ברור. שחקן, תראה, הוא ממוקם כאמצע שמאל, אבל הוא מרבה ללכת גם בצד ימין. על כל המגרש סמדיה ועושה יופי של עבודה עד עכשיו. מנואל סמדיה, זה השם, זה האיש. קשר נהדר מסיירה ליאון, 23. ניב סרדל, עם ההגבהה. גינדין, איזה יופי, איזה יופי. שוב סמדיה. הנה ההזדמנות לבן בנישתי. איזה טעות, למה הוא לא בעט? את זה על השופט, התבלבל מהמעמד. אבל אתה יודע למה הוא לא בעט? בלם. הוא בלם, בדיוק, אני חי. כבר הייתי בלמים שמוכרים. הוא ניבל מהמצב. אבל שוב הוא מלפחם, מצד שמאל. אחת שנה. תועדי הפועל חיפה גם נמצאים כאן באצטדיון אחרי סדרת תוצאות לא טובות בליגה. הפועל חיפה מנסה למצוא נחמה בגביע. אמרנו נגד כפר סבא הם היו זקוקים לדוקרב מהנקודה הלבנה, אותו הם ניצחו 4-2. מוטי יש לו הרבה דו-שיח עם הקבל שכל רגע מרים לנגדל, ואתה יודע, מוטי ממש עצמני עליו. ואני מניח שהקבל עלול להלשין לשופט. כן, מוטי צריך להיזהר. בדיוק, צריך להיזהר, קיבל עזרה מבר נתן. דווינו מוציא את הכדור הארוך. פאטי גינדין, אז כהן מחזיר את זה אחורה לעמיד מחג'נה. עכשיו סרדל, ניב סרדל, כדור טוב, סמדיה שם עם משמאל, טימור אביטן באמצע, אבל הכדור הולך ישר לידיים של בומשטיין. כן, יותר מדי בפנים. אבל שים לב כמה סמדיה נוגע בכדור, משמאל, ימין, מרים, מנהל את המשחק. עושה עוד חלוץ אחד לדעת כמו אביטן שם, על כל ההגבעות האלה. דן? כן, כן, אין ספק. חסר מאוד במשחק. בעיתוי הכי כן, לא נוח, בדיוק. קיבל את הצהוב החמישי והוא לא נמצא בסגל. גיא דן המצוין שגדל במכבי חיפה. זה היה היום שהוא בטח רצה להראות את היכולות שלו. נצטרך לקוות שהחברים שלו יעלו אותו לרבע הגמר ושם הוא יחזור. 5 דקות לסיום המחצית הראשונה כאן בגרין, עדיין 0-0. גם שם היא חוטף, סמדיה, וזאת תהיה קרן לזכות המקומית. אז כהן עם הקרן לזכות אום אל-פחם והנגיחה לא כל כך קרובה למסגרת השער.
בשבוע הבא תשחק פעמיים בליגה הלאומית. תארח את רמת השרון ותתארח אצל אקו. שלוי והפועל חיפה, קרב תחתית. למעשה שני המחזורים הקרובים מול שתי האחרונות, מכבי פתח תקווה ונוף הגליל. אם הפועל חיפה לא רוצה להיות באזור שלהם, היא חייבת לקחת להם נקודות. טוויטו מחזיר את זה אחורה למשפטי, הוא ממהר ימינה לדור מלול. מתקרבים לסיום המחצית הראשונה, עיתוי מושלם לעלות ליתרון. הנה סרדל, לירן סרדל, רחוק מאוד מהמסגרת. חשיבה נכונה לבעוט משם, אבל רגלו השמאלית היא פחות הטובה מבחינתו. סל סובב לפינה החוקה. חיפה מתקשה לייצר מצבים. כן, זו הבעיה שלה בשבועות האחרונים. נצרת חוזרת מול מכבי פתח תקווה ומשווה ל-2-2. פעם שנייה שהיא חוזרת מפיגור. הקבוצה מהליגה הלאומית. אחמד עבד ואנס דבור. שני הכוכבים של הקבוצה. נכון. כבשו גם בסוף שבוע. נכון. נגד אום אל פחם. צחו 2-2-0. למד פנדה וג'יימס אדן יכבשו את השערים לזכות הקבוצה החדשה של קלינגר. 1-1 בין אשדוד לקביליו יפו, 0-0 בינתיים בין בני יהודה לשעריים, ו-1-1 בין קריית שמונה למכבי תל אביב. חנן ממן שולח טוב את סקו טורה שמוציא רוחב, אבל גם הפעם הכדור לא מגיע לתורג'מן, מי שמגיע אליו ראשון הוא גינדי. מוחמד מחאג'נה, זה השם שלו, ועכשיו תספר לי למה קוראים לו גינדי. בגלל אבא גינדי. אבא גינדי, בדיוק. האגדת הכדורגל מהפועל חיפה. הפועל חיפה, שהיה לו את ההוצאת אאוט הכי, הכי ארוכה מהכדורגל הישראלי. הנה הקרן שעולה, והכדור הזה של פדידה מאוד לא מדויק. על המסגרת, גם הניסיון הזה של הפועל חיפה. חוץ מאותו ניסיון של בוגנים, כל הניסיונות שלהם לא פגעו במסגרת. חיפה. נכנסנו לתוספת זמן של דקה. יש פה עבירה, אומר בר נתן, על סף הרחבה, דחיפה על פדידה, וזה כדור חופשי. אבו שקר אומר עם הכתף, בוא נראה אם המהלך הזה שווה שריקה. לא שורק על זה. החיים לא. לא שורק על זה, שום דבר לא. פדידה פשוט זורק את עצמו. בדיוק. האם טימור אביטן מקבל את הכרטיס הצהוב הראשון הערב על איזושהי מילה מיותרת? וואה, שמישהו ירגיע את אביטן. שמישהו ירגיע את אביטן. חנן ממן ינסה להוריד את הפועל חיפה להפסקה ביתרון, ממש קיבלו פה מתנה בתוספת הזמן לרדת להפסקה ביתרון. בוא נראה אם ממן יצליח להתגבר על החומה שמכילה כרגע רק 4 שחקנים ותומר לדבינו אחד בשער. חנן ממן, אולי טוויטר, זה יהיה ממן מעל המסגרת גם הכדור הזה, ומסתיימת לה המחצית הראשונה ב-0-0. מוטי וניר עדיין מחפש שם את השופט, לא אהב את השריקה הזאת לכדור חופשי בתוספת הזמן, אבל מה לעשות, הביתה של ממן
גם היא לא מוצלחת. ו-0-0, אחרי מחצית לא רעה בכלל. כן, מחצית לא רעה. בעיקר של אום אל-פחם. נכון, הייתי אומר שיתרון קל, אבל ממש קל לאום אל-פחם, שחקים כדורגל, מגיעים לחצי מצבים, אבל בסך הכל משחק, בסך הכל הוא בקצב טוב. יגיעו גם השערים. כן, אני מקווה שמחצית השנייה באמת נראה שערים. חזרתם אלינו, הכל מוכן לפתיחת המחצית השנייה כאן בגרין. הפועל חיפה מול אום אל-פחם, עדיין 0-0, והנה המחצית השנייה יוצאת לדרך. הפועל חיפה תוקפת עכשיו את השער שם ימין, והנה כבר ניסיון שם להגביע, כדור חוץ. טוויטו. מוגנים. הצעה הגדולה של המשחק עד עכשיו. הוא שם בורח לטוויטו. בוא נקפוץ לדשא. תומר, ספר לנו, אתה היית ליד חדרי הלבשה סוערים בסיום המחצית, מה היה שם? כן, אז קודם כל סוער מאוד היה עם אום אל-פחם, גם יושב ראש הקבוצה, גם אותי וניר, אמרו לשופט, אתה כל הזמן שורק לעבירות נגדנו, לא נתת לנו עבירה אחת. במיוחד תקפו אותו על העבירה בסוף המחצית, לא הייתה עבירה, הם אומרים, זה היה מצב מסוכן, תתחיל לאזן את המשחק, וגם אותי וניר, כמובן, ממשיך עם הכוון. אתה כל הזמן מריף את הנגל לנבדל, ואין נבדל. מבחינת הקבוצה הוא מאוד מרוצה ממה שהוא ראה, ולכן גם אין חילופים. והפועל חיפה, צריך להגיד שאלישע מבקש ללחוץ הרבה יותר גבוה, הוא אמר להם, כשלחצנו גבוה, גם הגענו למצבים. תודה רבה, תומר. בוא נראה אם הם יצליחו ללחוץ יותר במחצית הזו. תראה, מיכאי, כנגד מערך של שלושה בלמים ותוסיף עוד קשרים אחוריים, אתה חייב לשחק דרך האגפים. והם לא עושים את זה מספיק. והם לא עושים את זה מספיק, הם עושים דרך האמצע הפועל חיפה. ואם אנחנו מדברים על אגפים, אני חושב שיש שחקן על הספסל שיכול כן לפצח בדריבל טוב את המערך של אום אל-פחם, וזה נס זמיר, יש לו יכולת אישית טובה, יודע לכדרר, יודע להיכנס מהכנפיים לאמצע. מאוד שומרים עליו בכל מה שקשור לויסות כוחות ומתן הדקות. שומרים אותו אולי לחצי שעה האחרונה של המשחק. בוא לא נשכח, הבחור לא שיחק המון המון זמן, כמעט 10 חודשים, נהדר מהמגרשים. אנחנו יודעים עד כמה הוא מוכשר וכמה הוא יכול לעזור להפועל חיפה. ייתכן שנראה אותו באמת בהמשך. בינתיים יאבשמי עם המסירה הזאת. לא מספיק מדויק. אבל עושה רושם ששמי יתקלם טוב באום אל-פחם. הייתה לו מחצית נגד אחי נצרת בסוף השבוע. עכשיו הוא כבר פותח בהרכב הראשון. דורג'מן, סרדל, הנה כדור הרוחב לממן, זה יכול להיות ה-1-0, אבל ממן עושה את הכל לאט מדי, הוא מצליח להרוויח רק קרן. פועל חיפה עכשיו הייתה יכולה לעשות יותר גם כן, אלון תראה כמה ממן היה שם חופשי, היה חייב לבוא בנגיעה, סרדל נתן לו כדור טוב. תראה, אתה יודע מה, לא יכלת בהגיעה, אבל כנס לאמצע. למה עצרת? הוא עצר את הכדור, במקום לקחת אותו פנימה לאמצע, ובום, לבעוט ברגל ימין. קבלת החלטות לא טובה של חנה ממן, בדרך כלל הוא יודע להחליט נכון בחלק הזה של המגרש. קרן לזכות הפועל חיפה, סקו טורה עם ההקבעה, ליטווינוב לא יוצא, הרבה שחקנים שם בתוך הרחבה, הכדור הזה מורחק. זה היה. שקר. שפטי שולח את זה טוב, אני מוריד את זה לפדידה, אבל מפחם כל הזמן מנסה לחטוף כדורים, להפריע, לצאת קדימה. עד עכשיו הם מצליחים בזה לא רע בכלל.
צלול עם כדור החוץ, הקפטן הוותיק של הפועל חיפה. אמן. משפטי לקיאל. קיאל למשפטי יותר נכון. עכשיו טוויטו. הכל תקוע, אז מחזירים אחורה לבומשטיין. משפטי. ג'מאן הגיעה האחרונה של רז כהן מתקשה תורג'מאן עד עכשיו אחד שני לוקח אותו ממש צמוד לא מהווה סכנה מיוחדת על השער של הפועל חיפה נזכיר שוב, הישג השיא של אום אל פחם היה לפני שנתיים כשהיא ממה את מכבי תל אביב של איביץ' אותה מכבי תל אביב שבאותה עונה זכתה באליפות בדיוק אבל זה לא הפריע לאום אל פחם להדיח אותה משחק שהתקיים באצטדיון באפולה מי שאימן את הקבוצה זה ניר ברקוביץ' נכון הבא הם הפסידו 1-0 למכבי חיפה לדעתי כבר ברקוביץ' לא היה מאמן לא נכון? כן, נגד מכבי חיפה הוא לא היה בשנה שעברה הם שוב הוגרלו לשחק נגד מכבי חיפה בסיבוב ח' והפסידו 2-1 בסמי אופר גם חיפה הייתה צריכה לעבוד קשה דוניו כבש את שער הניצחון בדקה ה-90 כדי להדיח את אום אל פחם כבר בהדרכתו של איבני טעות, הכדור מגיע לתורג'מן עכשיו בוגנים שוב תורג'מן שיר עם העקב, אבו שקר מנסה לחטוף ודידה לממן, איזה בלגן לא מדויק הכל ממן משיר עם העקב לתורה עכשיו דור מלול לא מצליח להשתלט הפועל חיפה מבולבלת לא כל כך מדויקת אפיין אותה בחודשיים שלושה האחרונים המצב חמישה מחזורים בליגת העל הם היו במקום הראשון הניצחונות וטקו איזה יופי עדיין שעריות מחג המולד כאן לראות כדורגל באצטדיון כאן בנוף הגליל אגב למוטי וניר יש זיכרונות מצוינים באצטדיון הזה הוא אימן את הקבוצה הזאת כשהם עלו לליגת העל לפני 20 שנה כן עם ז'וז'ה דוארטה זוכר את החלוץ הברזילאי עם איתי שכטר בן 17 יואב זיו אם אני לא טועה יופי של קבוצה דרך אגב הם עשו עונה טובה גם בליגת העל אחים סימן טוב כן שי סימן טוב נדיב סימן טוב. נדיב סימן טוב. איזה יופי, איזה יופי. שקט נפשי שם בהגנה של אום אל פחם. ניב סרדל מחזיר את זה לשוער שלו. ליטווינוב. עד השוערים היציבים בליגה הלאומית. העונה השלישית שלו בקבוצה. שמי מנסה להגיע, אבל מלול מקדים אותו, ועכשיו שמי חסר במקום שלו. עדיין דור מלול. מסירה של תורג'מן לממן חזקה, אבל ממן משתלט, וגם מצליח להגביע. הנה המספרת. אבל המספרת הזאת של סרדל, של בוגנים, יוצאת החוצה. קוטליה מנס ציונה אתמול הבקיע את... שמסתמן כשער העונה בלאומית במספרת ב-4-4 המטורף של נס ציונה מול רמת השרון זה מה שרצה לעשות איתי בוגנים אבל הוא לא מוצא את המסגרת ועדיין 0-0 עד 10 דקות בתוך המחצית השנייה על בגרין בגרין
מור אביטן שולח את הכדור הזה ימינה. אז כהן מנסה להגיע, כדור יישאר של אום אל-פחם, כדור חוץ. חוץ לאום אל-פחם. קהל של הפועל חיפה קצת מתעורר. אז כהן בנבדל. שמי וסמדיע על כדור אחד, סמדיע מגיע ראשון, שמי משחרר את זה לאבו שקר, עדיין אבו שקר, הוריד יפה, גינדין עם הרבה עוצמה, שמי, והכדור של אום אל-פחם, כדור חוץ. קרן לזכות אום אל-פחם. שוב הקהל מתעורר. רז כהן הביע את הקרן לזכות האדומים שחורים של איווניר. אביטן בתוך הרחבה, גם אופיר בן בנישתי ועוד הרבה שחקנים באדום. הכדור הזה מורחק עד תורג'מן. תראה כמה שחקנים באום אל-פחם שהולכת בחצי המגרש של הפועל חיפה. מצד שני צריכה להיזהר מהמתפרצת של הפועל. הנה, כמו עכשיו. תורג'מן נעצר. אצל גינדין. נותן יופי של משחק. צריך לומר שמוטי בניר פתח עם שלושה בלמים, בינתיים המערך הזה צולח לו. מה, משחקים טוב, גם נלחמים, תראה, מרוויחים כדור במרכז שדה, וגם מגיעים למצבים. סמדיע מקבל את הכדור הזה. הנה הגבהה לעבר אביטן. הכדור יוצא החוצה, יישאר כדור בחוץ של אום אל-פחם. מומנטום שלה בדקות האלה. שמי. נפלם. ממן, אמון נעצר. הכדור האחרון של אחמד יונס יוצא החוצה. תשמע, הקהל גם דוחף את השחקנים של אום אל-פחם. גם הכרוז. גם הכרוז. כולם, כמו שצריך. מה, והם רצים, הם עובדים על המגרש השחקנים, באמת. אום אל-פחם נראים טוב. בוא נגיד שאם מישהו מבחוץ מגיע ואתה שואל אותו מי בליגה דל ומי בליגה לאומית, אתה לא יודע מי. חנן ממן, כמעט שעה של כדורגל. ממן שולח את זה לעבר טוויטו, שלא יכול להגיע לכדור הזה בחיים. הפועל חיפה מתוסכלת אחרי עוד ניסיון, לא צולח. מוציא כדור ארוך. אביטן. סמדיע. מהיר ואנרגטי. משתלט על הכדור. בונה עוד התקפה. עכשיו הוא מאבד אותו. לחנן ממן.
שם שיקה לעבירה. חצי שעה ואולי עוד שעה עד סוף המשחק הזה, אולי אנחנו רק במחצית הדרך, אם לא תהיה הכרעה ב-90 דקות, ופה גם בערכה, אם צריך גם בדוקרב מהנקודה הלבנה, יאפ שמי עכשיו, בורח יפה, דיבר, עדיין שמי, לא שמע אותך כנראה, אבל הוא עדיין מתעקש, הוא עם הכדור, ויש לו קרן, הקהל מעריך את הנחישות של יאפ שמי, שחקן הרכש הטרי. פה הוא היה צריך לבעוט, עד שהוא החליט לעשות את זה, משפט טיבה ובולם אותו. אום אל-פחם מסתפקת בקרן, אבל המומנטום בדקות האחרונות הוא בהחלט של הקבוצה המקומית. יעשה את החילוף הראשון שלו, בר ירוחם יהיה האיש שייכנס. הנה הקרן של רז כהן, מי יבט לשער? מי יבט לשער? אף אחד. נצא את ההפוגה הזאת כדי להזמין אתכם שוב לבחור שחקן מצטיין, שוברים עדנה. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. פולו רלף לורן, בחנויות פקטורי 54 ובאתר. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. ירוחם במקום רז כהן, זה החילוף הראשון של איווניר. עונה ראשונה לבר ירוחם בין ה-25 שהגיע מהפועל רמת גן, שם הוא שיחק בעונה שעברה, אבל שחקן שטייל בהרבה קבוצות מהליגה הלאומית, היה בהפועל פתח תקווה, ברמת השרון, במכבי הרצליה כשהייתה עוד בלאומית, ועכשיו הוא באום אל-פחם, שער אחד יש במאזן שלו. רז כהן עדיין גם עייף בשביל 90 דקות, אבל נתן את שלו. כן, נתן את שלו. נתן את שלו, עשה עבודה טובה, כן. לרחתי, אולי נראה את דני אמר נכנס, יכול להיות את בר ירוחם. בר ירוחם עכשיו נכנס. סליחה, בר ירוחם נכנס, אניס מחמיד, אולי נראה אותו גם. בר ירוחם קבע שער 1 ב-2-0 מול אדומים אשדוד. שחקן לא רע בכלל. בדיוק לפני חודש. אום אל-פחם, תראה, הם משחקים על כל הקופה, הם לא מפחדים לשלוח הרבה שחקנים לחלק המגרש של הפועל חיפה. הפועל חיפה בשום מה לא יוצאת קדימה, לא יודע למה. קו ההגנה לא דוחף קדימה, אין לחץ גבוה, אני לא מבין את זה. לא יכול להיות שהכושר של אום אל-פחם יותר טוב מהכושר הגופני של הפועל חיפה. יש משהו בעיקר כבוי בשחקנים של אלישע לוי. עכשיו, חיצוץ, תסתכל. אין אנרגיות. נותנים להם לשחק. שמי עם הכדור, לא מדייק הפעם, ומזמין את דור מלול לצאת קדימה. עכשיו יש שטחים להפועל חיפה לצאת קדימה. פדידה נותן את הכדור הזה לבוגנים. בוגנים עם המסירה, תורג'מן בנבדל. תורג'מן בנבדל, עוד לפני הביתה שלו לשם. מפינוב עושה את העבודה, אבל בכל מקרה הדגל הונף. לא, אין פה נבדל, רגע, עכשיו כן, דרך אגב, גינדי, מספר 3, לא, סליחה, אחמד יוניס, הקפטן, סליחה, עמד יפה והכניס את תורג'מן לנבדל. תומר, אני רואה שמוטי וניר כבר חבוש בחוב הצמר. זה בשביל שהוא לא יראה את הקווה נראה לי, אבל אם אנחנו מדברים עכשיו על הפועל חיפה, אז תכף חילוף נס זמיר עומד להיכנס במקומו של איתי
בוגנים. נס אמיר, אתם יודעים, שומרים עליו קצת אחרי הפציעה הארוכה שהוא עבר, ובוגנים, אתם יודעים, עשה לחץ, עשה את שלו, וגם קצת התעייף. בנוגע לרס כהן, צריך רק להגיד מילה אחת. הוא הגיע אחרי תקופה ארוכה שהוא לא שיחק, הוא היה אמור להתחיל לשחק, ואז הוא נפצע שוב פעם לתקופה לא קטנה, ולכן עדיין קשה לו מאוד להשלים 90 דקות. אכן כן, תודה תומר, תכף נראה את החילוף הראשון של אלישע לוי. כן, אז אני צפיתי שנס אמיר ייכנס, גם אתה עמיחי, חייב כנגד הגנה צפופה כזו, שחקן עם יכולת אישית, בוא נראה את המצב. הנה ההזדמנות, והכדור שוב בידיים של ליטווינוב, שוער מצוין יש להפועל אום אל-פחם, כן, כן. בטוח בעצמו, לוקח בקלילות את הכדור של ניסרדה. של לירן סרדה. לירן סרדה. הסרדלים מבלבלים אותי, מה אני עושה? נס אמיר הוא שחקן שבהחלט יכול לפצח הגנות צפופות, יכולת אישית, כדרור. בואו נראה איך הוא יחזור למשחק. נס אמיר הבקיע את השער היחיד שלו העונה. ב-2-2 מול קריית שמונה. תחילת החודש. חנן ממן עם הכדור. האם הפועל חיפה מסוגלת להתעורר, לתפוס יוזמה ולעלות גם ליתרון? שתי הקבוצות ישמחו לוותר על הערכה בעקבות הסגלים החסרים ולוח המשחקים הצפוף. אום אל-פחם תשחק שני משחקי ליגה בשבוע הבא, לאלישע לוי יש שני משחקים מול קבוצות תחתית במחזורים הקרובים. לא קל. עוד הזדמנות לבחור את השחקן המצטיין, שוברים מתנת. עכשיו בטימברלנד, פריט שני ב-50% הנחה על כל קולקציית הביגוד. טימברלנד. בלונן, הפן. טורנדו VRF וטורנדו VRF בוקס אינברטר בשילוב מדחס מתוצרת מיצובישי יפן. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. אז ראינו את החילוף הראשון של הפועל חיפה, כמו שתומר דיווח, לזמיר במקומו של בוגנים. ניסיון יומרני משהו שלא מוצא את המסגרת, קוויטו ברגל שמאל. כן, אז נזמיר ישחק בכנף שמאל, איפה שהוא רגיל שחק, בכנפיים, נסה לכנס עם המיעוט. הוא יכול לעזור להם. בטח, בטח. יש לו יכולת אישית יוצאת מן הכלל, ובוא נראה איך הוא יביא את זה למיעוט. כמה נשאר לו? 25 דקות. זה המון זמן בכדורגל. הראשונה של זמיר, מחפש מיד את תורג'מן, תורה, לא מגיע לממן, סמדיה. טימו רביטן. שם היא מנסה את המסירה. יש שם שריקה עוד לפני כן. ג'יימס אדני בהערכה מעלה את מכבי פתח תקווה ל-3-2 בחוץ מול אחי נצרת מהליגה הלאומית. בני יהודה מנצחת את שעריים 2-0 ועולה לרבע הגמר. היא העולה הראשונה שלנו. בני יהודה של יוסי אבוקסיס מהליגה הלאומית לרבע גמר גביע המדינה. פחם עכשיו, עם כדור לתוך הרחבה, אבל אין שם מספיק נוכחות, ודור מלול מחזיר את זה לבומשטיין. מלול לא יגיע לכדור הזה. דקה 70. שם את אבו שקר,
אירן סרדל. עוד פעם דרך הבטן, כל הזמן דרך הבטן. חייבים לרווח את המשחק הפועל חיפה. חנן ממן, הנה עכשיו נסמיר, הנה המגן, הנה טוויטו. זמיר מחזיר לממן, מלול בצד ימין, ממן הולך אליו. הנה מלול, והכדור הזה של סרדל מטייל לו החוצה ליד העמוד, התקפה טובה. הביתה לא הייתה מספיק מוצלחת. היה קרוב אבל. כן, הביתה לא רעה, היא לא רעה, היא בהחלט, אבל ההתקפה התחילה מהאגפים ומסתיימת באמצע. ככה צריך לשחק כדורגל, דור מלול מוציא רוחב, וסרדל בועט לא חזק, מנסה לבעוט לפינה רחוקה וכמעט נכנס, אבל תראה, זנת כדור מסודרת דרך אגפים, התחיל בנס זמיר, עבר חנן ממן ודור מלול מוסר יפה לסרדל שכמעט כובש. כשיש שלושה בלמים קשה מאוד לחדור דרך האמצע. שוב אני חוזר, רק דרך האגפים. העבר השני, אום אל-פחם מנסה להגיע לעמדה ומרוויחה קרן. אנחנו נראה גול היום, עמיחי. מתי שהוא נראה. שאלה מתי? שתי הערכות כבר בעיצומן בערב הזה, גם במפגש בין אחי נצרת למכבי פתח תקווה וגם בין אדומים אשדוד למכבי קביליו יפו. הערכה עכשיו תורג'מן ונזמיר בשניים על אחד, וגם בצד שמאל יש שחקן שמצטרף. תורג'מן כל הדרך לבד, וליטפינוב בולם אותו, וגם את הכדור הזה הוא לוקח של חנן ממן. יש שוער פנטסטי להפועל אום אל-פחם, קוראים לו תומר ליטפינוב. הצגה שלו היום. שמע, זה באמת שוער ברמה גבוהה. תסתכל. אמרתי לך שהוא אמור לחזור למכבי נתניה בעונה הבאה. הוא עומד נכון, שים לב, עבודת רגליים, הוא לא נופל. תסתכל, איך הוא חוסם לתורג'מן את הפינות, ותראה פה את האינסטינקט שלו. תשמע, זה כדור קשה. מאוד. זה כדור קשה, אבל תשמע, תורג'מן, אני מתפלא עליו. אין כדור לפינה רחוקה או לקצרה. הוא בעט לו חצי אמצע, היה כבר עייף בדיוק. אבל זה המצב. אבל הפועל חיפה מתעוררת, וכל זה קורה אחרי שנס זמיר נכנס לשדה המשחק. משהו התעורר שם מבחינה התקפית. כמה הזדמנויות מצוינות לשחקנים של אלישע לוי. שים לב, אבל ההתקפות של הפועל חיפה זה כתוצאה ממתפרצות, כי אום אל-פחם שולחת המון שחקנים. מוטי, ואני רוצה להכריע את המשחק, הוא מרגיש שהוא יכול כן להכריע את המשחק, אז הוא לא מפחד לשחק על כל הקופה. ומצד שני, הפועל חיפה במתפרצות, כמו עכשיו, מגיע למצבים. יש לנו משחק טוב, למרות ה-0-0, יש לנו קצב טוב. אני מאוד מבסוט מהמשחק, אני מקווה שנראה גול ככה, שאתה יודע, ייתן לנו טעם טוב בפה. לגמרי. גינדין הופך את זה. ניב סרדל. שני הסרדלים מצטיינים הערב. כל אחד בקבוצה שלו. ועל שניהם צופה ירין. האח הצעיר על הספסל של הפועל חיפה. שאלישה מתכונן לעוד חילוף. תומר, תעדכן אותנו. תומר, שומע אותנו? כן, אני איתכם. אז קודם כל על תרובי, שחקן נוער, לא שחקן נוער, גדל בנוער של הפועל חיפה, ייכנס לכם במקומו של אלון תורג'מן. הסיבה, תורג'מן בעומס שיש עליו אחרי שחזר מפציעה, אסור לו פשוט לשחק יותר דקות. תודה תומר. חילוף של הפועל חיפה, אבל בינתיים היא רוצה כבר להפקיע. אין לה קרן, כדור יוצא החוצה, ועכשיו החילופים. עוד הזדמנות לבחור את השחקן המצטיין, שוברים מתנן. איתכם כל הדרך לניצחון. מגה ספורט, רשת הספורט של ישראל. מי שלוש יוצא אל דן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אל דן. זרוק על עצמך משהו. לי קופר, made to be different. מוחמד מחאג'נה, המכונה גינדין,
מוחלף, נתן יופי של משחק, סיכל הרבה מאוד התקפות של הפועל חיפה, ודני עמר הצעיר ייכנס במקומו. אומרים שהוא כישרון גדול. כן, חלוץ, למעשה שייך לאום אלפחם, הלך שרק בבואיינה בליגה א', קבע שבעה שערים שם וחזר לאום אלפחם. חלוץ שהוא ישחק ליד טימו אביטן. עוד פעם אמרתי, מוטי הולך על כל הקופה, מנגד טורג'מן יוצא. יוצא, לא רוצים להכביד עליו, מכיוון שהוא חזר רק השבוע להתאמן לשרק סדיר, ואלטרוביץ' הולך שרק תרף לראה איפה, בכנף שמאל, ומי שישחק חלוץ 9, שפיץ, זה נס אמיר, שלא רגיל לשחק במשבצת הזו, אבל אתה יודע, אלישה לוי מאלתר, בגלל דודי אלטרוביץ', במקומו של מלך השערים של הפועל חיפה, אלון טורג'מן, נראה, אולי הוא יהיה הגיבור של אלישה לוי, אלה החילופים שעושה הפועל חיפה, שאנחנו כבר רבע שעה לפני כניסתנו להערכה. אז עכשיו אום אל-פחם עם שני חלוצים, גם אביטן וגם עמר שנכנס, בוא נראה איך זה ילך להם. בינתיים חנן ממן עם הכדור, סקו טורי מימין, הנה טורי נכנס טוב לרחבה, זה מסוכן מאוד, אבל טורי לא מוסר מדויק. כיסוי טוב של יאב שם. אביטן, סמדיה, הנה, תקופה טובה. בוא נראה את סמדיה. הנה עמר, הילד יכול להפקיע! אבל תיקול מצוין של משפטי, והכדור הזה יוצא לקרן. איזה יופי, ראית תנועה של חלוץ? ראית למה הוא חלוץ? קודם כל סמדיה הולך נכון לעומק, לא מחפש ליצור לכנפיים, נותן כדור בין שניים, זה תנועה של חלוץ, אבל זכירה מצוינת של בלבלישקי, סליחה, אני אומר בלבלישקי, גיא משפטי, הבלם כמובן, שהציל גול של 100%, אבל יופי של כניסה של דני עמר. יש לו נתונים מרשימים, בנוי מצוין השחקן הזה, והנה הקרן של סרדל עולה, ההגנה של הפועל חיפה מרחיקה וחוזר לניב סרדל. סמדיה בא לקבל. כן. סרדל שולח יפה, הנה הרוחב, אבל אין בלטה לשער, והפועל חיפה עכשיו יוצאת קדימה עם אלטרוביץ'. איזה יופי סמדיה, איזה שחקן, שמע, זה נכס. הוא חייב להיות בליגת העל, חייב. הוא יהיה בליגת העל. חייב. הוא יהיה, מתי שהוא, ואני שוב אזכיר ואגיד לך שהוא היה צריך להיות בהפועל חיפה השנה. הוא התאמן, הוא עשה איתם את כל ההכנה. זה לא קרה בסוף. חזר לאום אל פחם והם נהנים ממנו בכל רגע. מוטי, אני כל כך מבסוט ממנו בניהול המשחק שלו, גם המערך שהוא התחיל וגם גינדין שיצא, הוא הכניס חלוץ, הוא לא הכניס עוד בלם לשמור על המערך. זאת אומרת שמוטי הולך על כל הקופה, וכך אני אוהב לראות מאמן שמנהל משחק, לא מחפש להתגונן ומתפרצות, מנסה שחק כדורגל, מכניס עוד חלוץ, משחק עכשיו 4-4-2, כך אני אוהב לראות. וניר מרגיש שאפשר לעשות את זה ולעלות לרבע הגמר. הקבוצה שלו לא נופלת מהפועל חיפה. הקבוצה שלו מייצרת מצבים. יחד עם זאת היא גם צריכה להישמר. תראה את המהירות, תראה את המהירות, איזה מהירות, עבירה. חייבת להיות עבירה. אבל ראית איזה מהירות יש לו לשחקן הזה? דקה 80, תראה איך הוא רץ. מדהים. נס זמיר עושה את העבירה המאוחרת ומקבל כרטיס צהוב. לא הייתה עבירה של זמיר, של סקו טורי. של טורי, בוודאי. סקו טורי עם הצהוב. מצב נייח לזכות אום אל פחם. הנה הכדור שעולה, חנן ממן מרחיק אותו.
כדור חוץ, שאנחנו 10 דקות לפני כניסתנו להערכה. כן. אום אל-פחם ממש לא בעניין של הערכה, היא רוצה לנצח ב-90 דקות. משפטי מרחיק לקרן נוספת. הקהל יושב על בומשטיין מאחור. כבר כמעט 3,000 צופים נמצאים כאן באצטדיון בגריל. אום אל-פחם. אובמה מכריע של אום אל-פחם. הכדור עולה לרחבה. סמדיה מהאוויר. הכדור יישאר של חיפה. בואו נשמע את הקהל. בואו מלול עם כדור ארוך לעבר זמיר. נזמיר מנסה להשתלט. עדיין נזמיר. הנה המסירה לאלטרוביץ'. אלטרוביץ' לא מצליח לעבור. מצויה. איזה משחק נהדר. להעמיד מחדש. כן. פשוט נהדר. הגנה קרת רוח יש לאום אל-פחם. ותראה איך הם יוצאים יפה קדימה להתקפה. סמדיה. איזה שחקן. תענוג לראות אותו. זהו ירוחם, בר ירוחם. ועלה מהספסל גם במחצית השנייה. יאב שמי. ירוחם. אבו שקר. סמדיה. הכדור אצלו קוראים דברים טובים. הנה הכדור רוחב, אבל אין שם רגל מסיימת. בר ירוחם לא מצא את אחד החברים שלו. והפועל חיפה ניצל. איזה לחץ של אום אל-פחם על חיפה. במקום שיהיה הפוך, הם לוחצים אותם. נחזיר את זה אחורה ללטבינוב, נותן קצת אוויר לחברים שלו. הוא ארוך לעבר דימור אביטן. הוא טורה. מלול. אמן, סרטל מחזיר לו דאבל פס נהדר. קצת טוב. הנה המסירת פנימה לנזמיר. עוברת לטבינוב, אבל גם הדגל עולה. נבדה. תראה, מצב כזה, אם נראית הילוך החוזר, חנן ממן הולך עם הכדור, נזמיר עושה קרוס, לוקח איתו את הבלם, תן צד שני, תרים את הראש, צד שני היה אלטרוביץ' לבד. אם אנחנו נראית הילוך החוזר, לפעמים התנועה של החלוץ שלוקחת בלם, מפנה שטח לשחקן שבא מאחור, תסתכל, חנן ממן מתחיל עם הדאבל פאס, תסתכל את התנועה של נזמיר, לוקח את הבלם איתו, אם עוד קצת מתקרב, שני שחקנים יש לו בצד שמאל, לחנן ממן, וגם יכל ללכת לבד, ליבות לשער. לא חייבים למסור תמיד לחלוץ שעושה תנועה. יקום מהיר, תומר? טוב, זה אני לא יודע אם היה, אבל עוד שנייה היו 3 אחים, כן. בשתי קבוצות במגרש אחד. יריב סרדה לומד להיכנס, הוא יחליף את חדידה. מדהים, מדהים. תודה, תומר. הבנתי גם שיש אח רביעי למשפחת סרדה. באמת? גם שחקן. כן. וואו. כולם בנים אני רואה. אז הנה החילוף. בוגנים יוצא ויריד סרדל מספר 77. והפועל חיפה יהיה האיש שייכנס להצטרף לשני אחיו הבוגרים. לירן שמשחק יחד איתו בהפועל. וניב שמשחק בקבוצה השנייה אום אל-פחם. משפחה שכזו. איזה יופי. צריך באמת להסתכל בדפי ההיסטוריה של הכדורגל הישראלי. קלנו בנוביס. בדיוק, כולם באותה קבוצה. יש ססון מהפועל יהוד, אחים ססון, אם אתה זוכר. נכון. והרבה הרבה הרבה צמדים של אחים. כן, אחים בר מנתניה. נתניה היו הרבה. כן. נכנס, מנחם, שלומוביץ'. וואה, הרבה הרבה. איזה שמות. מלול. כמה קשה לזמיר באמצע, הוא נכנס, נחלק בשפיץ, קשה לו, נחלק בכנפיים.
כדור ארוך למחליף דני עמר. אבל יאב חוטף לו בקלות, עכשיו משפטי לממן. 5 דקות לפני הערכה, ושתי הקבוצות לא רוצות הערכה, וזה ממש מורגש, שתיהן רוצות להכריע. שחקן טוב בהפועל חיפה שגם צד את עיניי לפחות, זה אלי קיאל, הבלם, באמת, שקט, שקט, בלם טוב, מתפתח לנו אולי להיות מהבלמים הטובים בישראל, אתה יודע, סכן, מניע את הכדור, גם בחלק ההגנתי לא פרייר, קשה מאוד לעבור אותו. יופי של שחקן. נזמיר עכשיו עם הכדור והרבה נחישות, מוכשר. מוכשר על ידי אבו שקר שמקבל את הכרטיס הצהוב. אני אספר לך שקריית שמונה עולה ל-2-1 נגד מכבי תל אביב. כן, אבו שקר תופס את נזמיר בחולצה, עבירה ברורה. כדור חופשי לזכות הפועל חיפה כשאנחנו מתקרבים לשריקה האחרונה. בוס. קרן, לא יותר מזה. נראה לי שאנחנו הולכים להערכה. אתה כבר היית השנה הערכה עם הפועל חיפה וגם פנדלים. אני מוכרח להגיד לך שאני כל כך נהנה מהמשחק. אני גם. אני בכיף עם זה. נכון. הנה עוד ניסיון הגבהה שמורחק. קורה הרבה שאתה נהנה מ-0-0, אבל זה 0-0 חיובי עם קבוצות שמנסות, בעיקר הקבוצה המקומית מלאה באנרגיות טובות. עמר הצליח לחטוף, משאיר את זה אחורה. דווינוב עם הכדור הארוך, עמר נוגח את זה אחורה לסמדיה, פשוט אי אפשר להוציא לו כדור מהרגל. איזה מסירה נהדרת של שמי לסמדיה, תראה כמה הוא חזק, שוב שמי. הנה הגבה לעבר אביטן, בום. הנה ההזדמנות, סרדל. הנה 1-0, לא נכון! טימור אביטן, עם החמצת חייו, החמצת חייו. כל השאר היה חשוף, הוא רק היה צריך לנגוח פנימה בעדינות. אבל הוא נגח החוצה. וואו. זה המצב של המשחק. זה האיש שאתה רוצה שיקבל את הכדור במקום הזה. בדיוק. זה האיש. איזה כדור הוא קיבל, מה זה? לא יאומן. איזה החמצה, לא מתאים לטימור אביטן החוצה. זה לא מתאים, אבל זה המצב הטוב במשחק. יותר מזה אי אפשר לבקש. איזה יופי של הרמה על הראש. קח לפינה, חלש, רגוע. וואו. תראית בוטי. בוטי נשקף שם על הדשא במצב. איך לא? השוער כבר הלך לכיוון השני, וטימור אביטן יכול היה לנצח את המשחק הזה. מזה הפועל חיפה לא הייתה כבר חוזרת, כי אין כבר זמן. וואו. אביטן, שמי, בורח יפה לסרדל, משנה כיוון, איזה כדור גדול, הנה אום אל פחם שוב יכולה להפקיע, אביטן, מה קורה לו ברגעים האלה, עדיין הכדור ברחבה, מה קורה לטימור אביטן בדקה שתיים האחרונות, מרוב שהוא רוצה הדברים הפשוטים לא מצליחים לו, מעבר השני, נזמיר מול שני שחקני הגנה שלא מתבלבלים ולוקחים לו את הכדור הזה בקלות. שוב, אום אל פחם עם כדורגל נהדר. אבל טימור אביטן חייב לשים את ההחמצות האלה בצד ולהתפקס מחדש אם הוא רוצה לעזור לקבוצה שלו לנצח. אלון, אתה יודע את זה, כחלוץ,
אסור לו להוריד ראש, אבל אסור להיכנס למראה שחורה. בדיוק, להמשיך לנסות. נכון, להמשיך לנסות, להרים את הראש, למה תעמיד, אתה יכול להגיע לעוד מצב, ומשתגיע למצב אתה תהיה גם מרוכז. לא לתפוס את הראש, הלאה, המשחק לא נגמר. אלטרוביץ', חנן ממד, לנה זמיר, זמיר מרים ראש, סרדל מרים יד ואומר לו, תן לי, אני לבד. אבל זמיר הולך לבד בעצמו, עדיין נה זמיר. הנה דור מלול מצטרף. שלוש דקות תוספת זמן, מוסיף בר נתן, לפני שנלך להערכה, במידה ולא תהיה כאן אחרה. כמה זה כדורגל נהדר יש פה? גם הגנה הוא עושה סבבה, ראית איך הוא נלחם על הכדור. תראה איזה מצב של... זה המצב השני של טימור אביטן. תראה, פה היה צריך לרדת עם רגל ימין, הקרובה, למה הוא הלך? לא הבנתי מה רוצה לעשות. אבל עכשיו, ברחבה של אום אל פחם, הפועל חיפה נמצאת, משפט יוצא, עדיין משפט... ועכשיו הוא צריך למהר לחזור, סמדיה, שמי, אבו שקר בועט, יני עמר מנסה להגיע, הנה טימור אביטן, יש פה עבירה ברורה, יש פה עבירה ברורה של קיאל שגם מקבל צור. מופתע מאוד גם הכושר הגופני של אום אל פחם, תשמע, הם רצים במחצית השנייה, הם רצים, נלחמים, כולם, בלי יוצא מן הכלל. והם כבר דוהרים קדימה לעוד מצב. וואו, רומשטיין קולט. האגף הימני של התקפת אום אל פחם פעיל מאוד בדקות האחרונות. הם עושים יופי של עבודה. לא יודע, הפועל חיפה כאילו רוצים שיסתיים מהמשחק ושילך להערכה. מנגד אום אל פחם רוצים תכריע. הנה חנן ממן, בוא נראה מה התוכנית שלו. הוא מחפש ומוצא גם את נזמיר. נזמיר משאיר את זה לאלטרוביץ', בועט הידיים של ליטבינוב. זה לא הכדור שיפחיד את השוער של אום אל פחם. דקה אחת לסיום תוספת הזמן. בוא יהיה מנוס, הולך להערכה של 30 דקות. כמו שהזכרת, הפועל חיפה כבר מכירה את מעמד הערכות העונה. רק לפני חודש היא שיחקה 120 דקות מול הפועל כפר סבא וניצחה 4-2 בפנדלים. כמו שליטבינוב נראה הערב, יהיה קשה להכניע אותו גם בפנדלים. קצת יותר מחצי דקה לסיום. חנן ממן לסקו טורי. האם הפועל חיפה תצליח לעשות כאן משהו בזמן שנותר? יש פה תיקון של ממן ויאב שמי. בר נתן עכשיו שורק לעבירה שלו. קצת באיחור אבל שרק. וגם ממן מקבל צהוב. נתן תפיסה חזקה. ומסתיים לו המשחק. מסתיים לו המשחק ב-0-0, ואנחנו הולכים להערכה של 30 דקות. הפועל חיפה לא מצליחה לנצח את היריבה שלה מהליגה הלאומית, וכמו שאמרת, אם היה נכנס לכאן אדם זר שלא יודע מי ומה, הוא לא היה יודע מי בליגת העל, ומי בליגה הלאומית. אין ספק, עמיחה, יש לנו 0-0, אבל חיובי מאוד, מאוד, ואני מאוד נהנה. אום אל פחם משחקת כמו קבוצה בליגת העל, לא פחות טובה מהפועל חיפה, לטעמי אפילו יותר טובה, והולך להיות לנו יופי של הערכה. לגמרי, מנסים לעודד את רוחו של טימור אביטן, שרשם כאן החמצות ממש בסוף המשחק, דקה 88-89, שתי הזדמנויות גדולות. מנחמים אותו ומקווים שהוא יתעורר בהערכה. הערכה שלישית הערב. מיד תצא לדרך. תומר, ספר לנו רגע לפני שבר נתן שורק. מה, בעיקר אלישע לוי צריך להגיד, מנסה להרגיע את השחקנים, עובר שחקן, שחקן, ואומר להם, תירגעו, הכל בסדר, אנחנו בתוך המשחק הזה, ומוטי וניר מדרבן את השחקנים שלו. אומר להם, אתם רואים שאנחנו יכולים, מדבר גם עם טימור אביטן, אומר לו, תרים את הראש, אתה עוד תיתן פה את הגול. כן, ראינו את התמונה הזאת של וניר עם אביטן. אנחנו עם החלק הראשון של הערכה, אום אל פחם עכשיו, כדור שמגיע לידיים של בומשטיין.
תוצאת סיום, מכבי פתח תקווה מנצחת בתום הערכה 3-2 את אחי נצרת. סוף סוף ניצחון לקלינגר, לקלינגר ולמכבי פתח תקווה. ממש על סף סיום הערכה, עדיין 1-1 בין אשדוד למכבי יפו. בני יהודה ניצחה ב-90 דקות 2-0 את שעריים. קריית שמונה מתקרבת לניצחון על מכבי תל אביב, עוד רבע שעה מסתיים שם המשחק, 2-1 לקבוצה של דראפיץ'. הנה טימור אביטן, קרא לו, הופה, מפצע, מתח, מתח שריר, תאומים. מקווה בשבילו שהוא לא מתח, שזו רק התכווצות כלילה. עושה רושם שהוא בסדר. ליווניר, עוד נותרו 3 חילופים, בדיוק כמו לאלישע לוי, שני המאמנים. שמרו את החילופים הנוספים שלהם להערכה. אביטן מסמן לאיווניר, היא בסדר, בינתיים אני נשאר. אבו שקר, אחד המצטיינים היום, מספר 10 של אום אל-פחם, לא מפסיק לרוץ. שמי, אביטן לא משתלט. אומשטיין לא מוציא את הכדור הזה מספיק טוב לאלטרוביץ'. פעולות הפשוטות. נמתן כל כך. כן. פעולות פשוטות להפול חד. לא הולך טוב. כן, איך הוא שומר על הכדור, סמדי. זה כן. אי אפשר לקחת לו כדור מהרגל. חנן ממן. ניסה למצוא את זמיר ולא מצליח. נזכיר לכם שאלון תורג'מן כבר הוחלף במהלך המחצית השנייה, לקראת סוף המשחק. שקר. זה פוטורי מתערב. עכשיו זמיר. נקבל את זה בחזרה. אלטרוביץ'. גם ירין זרדל נמצא שם. הנה הוא. הנה ירין עם כדור טוב לזמיר. זמיר מסתובב סביב עצמו ורואה את חנן ממן בועט החוצה. מה קרה שם לנס זמיר עם הכדור? ניסה ליבות בסיבוב, אבל הוא מסתבר. כן. ניסה ליבות בסיבוב ברגל ימין. אלטרוביץ' עם מסירה טובה לירין סרדל. כדור נדפק לו לרגל. כן. הכדור, אבל החוזר של חנן ממן היה צריך להתלבש יותר טוב למסגרת. היה מצב טוב של חנן ממן. הנה ההזדמנות, אבל עם בעיטות כאלה סגירה. שלא מגיעות לשער, קשה להפקיע. כן, אבל סגירה מצוינת. מצוינת של... מי זה היה? שמה. שמי. כן, המגן השמאלי שמי. יופי של סגירה. בירן סרדל. עם הפספוס. ליטבינוב מוציא כדור ארוך. החמישית בהערכה. בנישתי, אביטן. גם לניף סרדל יש משחק מצוין. מסכים איתך. קדימה עם ההתקפה של הפועל חיפה. תן דור מלול, דור מלול. מלול בצד ימין, ממן עדיין הולך עם הכדור. הנה המסירה שמאלה לאלטרוביץ'. דו
גוויטו יעשה את העקיפה. ממן ליד אלטרוביץ', עדיין אלטרוביץ', בועט, כדור נבלם על ידי מחצ'נה, כרגיל. גם הייתה יכולה לעשות יותר מההתקפה הזאת הפועל חיפה. משהו שם לא מסתדר להם בפעולות האחרונות. דור מלול. מכניס לסרדל הבוגר, שסרדל הקטן מחכה באמצע. זה פס. הוא קשה עבור עמר. דני עמר. טוב, אני רואה את טוב. אותי ואני כל הזמן שואל את תימור אביטן, איך הוא יכול לרוץ. בינתיים הוא מסמן לו שכן. סמדיה קצת מתעייף בדקות האלה, פחות מורגש. תשמע, כל הכדורים הולכים אליו, אבל... זה סרדל, ירין סרדל, לוקח אותו, שים לב, צמוד. ברור, הם הבינו עד כמה מסוכה. עמר ינסה להגיע, אבל גלישה טובה של הליקיה. כדור חוץ לזכותה של אום אל פחם. סגירה טובה של קיאל. עמית מחצ'נה. בנישתי שקר חטיפה יפה שם של לירן סרדל חצ'נה מרחיק לאמצע, ועכשיו ירין סרדל בועט לידיים של יטבינוב. זה היה יכול להיות מרגש עבור משפחת סרדל שהאח הקטן גונב את ההצגה לגדולים ומנצח את המשחק הזה. ירין סרדל חופשי על סף הרחבה, אבל לא בועט את זה מספיק חזק. לידיים של יטבינוב, שכבר לקח כדורים הרבה יותר קשים הערב. בן בנישתי. פחם קצת התעייפה בדקות האלה, אפשר להרגיש את זה. תורה. ויטו. אלישע לוי יכניס תכף עוד שני שחקנים. תומר, חילוף כפול אנחנו רואים בדרך. יש מומנטום עכשיו להפועל חיפה, והוא רוצה עוד קצת שחקנים טריים, ולכן גל הראל ייכנס על חשבונו של אירן סרדל, ונועם כהן המגן ייכנס על חשבונו של דור מלול. גם דרך אגב מוטי ואני חייב להגיב, כי כמו שציינת בדקות האחרונות מלפחם קצת איתה איפה, חייב לרענן את השורות, יש לו עוד שלושה חילופים, זה המון. אלטרוביץ' מאבד, בנישתי, ליטבינוב. שאלישע כבר חושב גם על הפנדלים. גל הראל הוא הפנדליסט שלו. דור מלול מכניס פנימה, אבל בן בנישתי, איזה יופי, כמה קור רוח לבלם הצעיר הזה שהגיע בשנה שעברה מהפועל רמת גן. אגב פנדלים, המפגש בין אדומים אשדוד למכבי קביליו יפו, הולכים לדו קרב מהנקודה הלבנה. כאן משווה ל-2-2 במשחק החוץ של מכבי תל אביב בקריית שמונה. יכול להיות שגם שם ילכו להערכה. הערכה רביעית היום. חמישה משחקים, אלון. זה רק מוכיח שלגביע חוקים משלו. אין פבורית בגביע. המגרש, מה שמונע מאלישע לוי לעשות את החילוף הכפול שהוא רוצה. הנה נזמיר לסרדל. כנראה את
הפעולה האחרונה של סרדל, תומר דיווח לנו שהוא יוחלף, אבל עדיין סרדל מתעקש להיות במגרש, הנה החטיפה, הנה הדאבל פאס, עדיין סרדל, הנה חנן ממן, אבל הכדור שלו לא עובר, דור מלול מנסה, ירוחם, והכדור עדיין במגרש, ועכשיו ירוחם, לא מצליח להשתלט, מלול, נזמיר, מוריד את זה יפה, סרדל בועט את זה על ההגנה, ועכשיו בלפחם, דני עמר, סמדיה, עדיין סמדיה, אבו שקר משנה כיוון נהדר ליאב שמי, שוב בום אלפחם עם הרבה שחקנים, אבל הכדורים האלה הם מימון שוערים לטל בומשטיין. אישה מצוינת של אחמד יונס, פתח, יאי. כנראה גם יוחלף, מי השחקן המצטיין? שוב אתם מוזמנים להכריע ולזכות בשוברים מתנת. Every piece is a masterpiece. חדש מבית טורנדו, Mitsubishi Heavy Industries, מערכות המיזוג הטובות בעולם. Pure Scott, award-winning blended Scotch whiskey. Taste like gold. פולו, רלף לורן, בחנויות פקטורי 54 ובאתר. אז לירן סרדל מפנה את מקומו, גם דור מלול, נועם כהן וגל הראל. הם האנשים שנכנסים ממש לקראת סיום החלק הראשון של הערכה. מלול מעודד את השחקנים שנשארים על הדשא. הפועל חיפה לא רוצה להעמיק את המשבר שלה עם הדחה בשמינית הגמר על ידי קבוצה מהלאומית. זה לא יוסיף לה לשקט שלא קיים שם כנראה בחדר ההלבשה. גל לנו בדקות האחרונות, אבל זה טבעי. כן, היפות מתחילה לעשות. יש פה עניין של כושר גופני. שתי דקות לסיום החלק הראשון של הערכה. קו הימני יחד עם נועם כהן שהחליף את דור מלול, הוא עם הכדור עבד אותו, גם אום אלפחם לא מדויקת בדקות האלה. קיאל, כדור טוב לנזמיר, יש שם מסדרון וגל הראל בועט וכמעט כמעט כובש שער מרהיב ביופיו. כן, אז בשביל זה נכנס גל הראל לדקות האחרונות, למצבים האלה שיבואו מהקו השני להניף את הרגל. עושה מצוין, קל בו מניח לו כדור נזמיר, יופי של בליטה. כן, בנגיע, לא צריך לחפש להתמזמז, כמעט מוצא את בין חיבורי הקורות, אבל יופי של פעולה של גל הראל. חצי דקה לסיום המחצית הראשונה של הערכה. אנחנו עדיין מחפשים את השער הראשון בערב הזה. בומשטיין שולח כדור ארוך. דקה אחת תוספת זמן לחלק הראשון של הערכה. מוסיף בר נתן. סמדיה.
שחרר את הכדור לירוחם. שמי. והכדור הזה נחלם שם על ידי בומשטיין. עדיין ההתקפה של אום אל-פחם, ועכשיו תגיד מזל טוב גדול למכבי קביליו יפו מליגה א' שמנצחת בפנדלים את אשדוד, את אדומים אשדוד מהלאומית 4-2. ערן לוי יהיה ברבע הגמר עם מכבי יפו. איזה הישג מדהים. אז מי פה? היידה בי, היידה בו, היידה מכבי יפו. הסתיים לו החלק הראשון של הערכה כאן בגרין, 0-0 בין אום אל-פחם להפועל חיפה. עוד טוטו תתחיל המחצית השנייה, ואם גם בה לא יובקעו שערים, נלך לדו-קרב מהנקודה הלבנה. כבר היה אחד כזה הערב, אולי נראה את השני. ערב של הערכות ופנדלים בשלב שמינית גמר גביע המדינה. איזה ערב נהדר יש לנו. הזדמנות כמעט אחרונה לבחור את השחקן המצטיין בערב הארוך הזה. שוברים מתנת. פולו רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. איתכם כל הדרך לניצחון. מגה ספורט, רשת הספורט של ישראל. שעוני קבלו מילאנו. Your time is priceless. קבלו מילאנו, להשיג בחנויות הנבחרות. אתה יודע, בדרך כלל לא אמורה להיות הפסקה בין שתי המחציות של הערכה. אבל אתה רואה שכל השחקנים עייפים. צריך להחליף צדדים ולחדש את המשחק, אבל בר נתן חס כנראה על השחקנים שמתפרקים פה על הדשא, מקבלים את הטיפולים, שותים קצת מים, לוקחים אוויר ומקווים לצלוח את הזמן שנותר. כן, אבל מוטי יווני חייב עכשיו להחליף שחקן אחד או שניים לפחות לרבע שעה האחרונה. שחקנים אצלו קצת, אתה יודע, דחוסים בשרירים, לא רגילים לקצב משחק כזה. עשו עבודה יוצאת מן הכלל עד עכשיו, לדעתי לרענן קצת את השורות בקבוצה שלו זה יהיה מצוין. בוא נראה מי ייכנס. תומר, דבר איתנו. יונס ג'בארין נכנס, שחקן קישור קצת התקפי במקום אחמד ג'בארין, אבל בוא נראה, אולי זה יעזור קצת לרענן את אום אל-פחם לקראת הרבע שעה האחרונה. אחמד יונס יוצא, יונס ג'בארין נכנס. זה החילוף של מוטי וניר עם פתיחת המחצית השנייה של הערכה. רגליים טריות במטרה כן, נכנס לקישור. לנצח את המשחק הזה. בדיוק, נכנס לקישור עם ברי רוחם ועם אבו שקר. מחג'נה ושם ישחקו בלמים, וסמדיה ישחק מגן שמאלי. ואת מוטי, בתוך המערך שלו, שינה בין שמי. בוא נראה את ההתקפה. הנה נגיעות ראשונות של המחליף יונס ג'בארין, וכבר לא מארגן קרן, הכדור יישאר של הפועל חיפה. הערכה גם בקריית שמונה, במפגש שלה מול מכבי תל אביב. 2-2 שם, בתום 90 דקות. קריית שמונה מקבוצה קלה. וקרסטייץ' ודראפיץ' הסרבים כן. הולכים להערכה. יואו, רק בני יהודה ניצחה ערב ב-90 דקות וארבע הערכות. מחמישה משחקים. מחר יערכו עוד שני משחקים גדולים, מכבי נתניה מול באר שבע, מכבי חיפה מול ביתר ירושלים, וביום חמישי תושלם התמונה שהפועל חדרה תארח את בני סכנין. סמדיה עם הכדור. יופי. הנה אביטן! וגם זה הולך החוצה! אבל זאת לא החמצה, זאת נגיחה טובה שכמעט נכנסה פנימה. פה אביטן באמת עשה כל מה שהוא יכול. וואו, תשמע, יש לו נוכחות. הוא בסוף ייתן את הגול, אבל תראה איזה כדור סמדיה. אם מישהו ייתן פה גול באום אל-פחם, זה כנראה יהיה הוא, הוא כל כך קרוב. הוא כל כך קרוב.
תשמע, הוא עשה הכל נכון. ממש הוא בא ראשון, נקדים את הבלם, נגח לפינה החוקה, תשמע, זה גם חוסר מזל. אבל בוא ניתן קרדיט לסמדיה, איזה רמה היום, שהוא עושה דרך אגב להיות מגן שמאלי, כמו שציינתי, פה שחקן שנפצע מזה גיא משפטי. כן. תשמע, ויטנה יכול להיות פה עם שלושה, מהדקה 88. תראה, אני אוהב חלוצים שמגיעים למצבים. והוא מגיע. והוא מגיע. הוא כל הזמן עושה תנועה בלי כדור. כל הזמן, ללא כדור. אני אוהב את התנועה, ראית את התנועה שלו לפינה הקצרה, הקדים את הבלם. זה חלוץ אמיתי, ככה אני אוהב. לפעמים לא הולך להפקיע, אין מה לעשות. אבל קודם כל תגיע למצבים. שש מהחוותה שהוא חטף ומרחיק עוד כדור. שני כדורים במגרש, סמדיה יחכה. כדור אחורה לשמי. עכשיו שתי הקבוצות צריכות להיות מאוד מאוד מפוקסות, כי טעות אחת יכולה להכריע את המשחק הזה. ג'בארין. כל הקהל על הרגליים כאן בגרין, כל 3,000 הצופים כמעט שנמצאים כאן במתח גדול מאוד לקראת רגעי ההכרעה. תאר לך מה יהיה פה כשנגיע לפנדלים, אם נגיע. עבירה על גל הראל. כהן ממהר לחנן ממן. חנן ממן עם הכדור לאלטרוביץ', אבל הכדור בוקח לו. רואה עולה איזה. גל הראל. לא ראיתי שם עבירה של בר ירוחם, אבל בר נתן ראה אחרת. ושוב איווניר. לא מת על ההחלטה הזו. מוטי חם על הכוון בצד ימי. וואו, וואו, וואו. כל הזמן הוא מסתכל עליו, כל הזמן. משפטי. נועם כהן, מחזיר לו. גם הקהל נותן פה פוש אחרון לדקות האחרונות. עוד קצת כוחות לשחקנים. 10 דקות. לשריקה האחרונה כאן בגריד. האם תהיה הכרעה לפני הפנדלים? ירוחם חוטף, סמדיה מאבד, וזה יכול לעלות ביוקר. סמדיה צריך להיזהר שם מלא לעשות עבירה. נזמיר מוציא את הרוחב, והכדור הזה מעל השער. אלטרוביץ' עם החמצה שנותנת פייט להחמצה של טימו רביטן. תוריד את הגוף למטה, שחקן צעיר, צריך ללמוד את זה, אלטרוביץ', תוריד גוף. כדור מצוין של נזמיר, כן, תוריד את הגוף למטה, זה גול. פס אפילו, לא צריך להימלא. גלגל את הכדור עם הפס, זה גול. 6 מטר, כל השאר. מצב מצוין, לקנות את עולמו גם. עד לשמיים. החמצה ענקית. לא נורא, לא נורא, הוא עוד ילמד, חשוב ללמוד מה המצב. 22, כן. יהודי אלטרוביץ'. עזר מחצי שנת השאלה בהפועל פתח תקווה בעונה שעברה. יכול, כמו שאתה אומר, לקנות את עולמו עכשיו. אחד שנה עוצר את זמיר בקלילות, ועכשיו טימו רביטן ממהר לג'בארין המחליף. בואו נראה עכשיו את אום אל פחם עם הכדור הזה. זה לא נגמר. עוד הגבה פנימה, סרדן. נמצא אצל גל הראל. נחזיר את זה לבומשטיין. הוא קורא אחרי נועם כהן להישאר של אום פחם. שמרו את הקהל. כהן,
של ליגת העל. אנחנו אל הדשא לנס זמיר, חנן ממן, ירין סרדל מוריד נהדר לזמיר. זמיר עכשיו טועה בגדול, היה חייב למסור לפני כן שמאלה לאלטרוביץ'. מבקש סליחה ממנו. עוד הפעם, אבל תשמע, נס זמיר מנסה לעשות דברים יפים, הפעם ההחלטה שלו... נס זמיר יכנס לכושר משחק, הפועל חיפה תהנה. אל תשכח שהיום הוא ממוקם כחלוץ בשפיץ, זה לא התפקיד המקורי שלו, שיהיה תורג'מן, והוא ישחק בכנף שמאל, אולי הפועל חיפה תחזור להיות יותר טובה. ששניהם ישחקו ויהיו בכושר כמובן. שוב נס זמיר, אלטרוביץ' יחכה לכדור הרוחב, הנה כדור הרוחב, חלש מדי, חלש מדי. אפילו באופנוע הוא לא יגיע לשם. אתה יודע, בדקות כאלה רק כדור מרגל אל רגל, זה לא מצב לשלוח שחקנים לשטח. כושר גופני, שחקנים לא יכולים לתת עכשיו ספרינטים של 30-40 מטר, לכן צריך להניע בסבלנות. ארבע פעמים אלישע היה בגמר הגביע, אבל אף פעם הוא לא זכה בו. שלוש פעמים עם מכבי חיפה, ועוד גמר אחד עם הפועל באר שבע. יש לו אליפויות למכביר. דקות אחרונות, נועם כהן עם הכדור, ג'בארין משחרר את זה ימינה לסרדל, כדור שלו לעבר אביטן, ויטו, טורה, הפועל חיפה לוקחת את היוזמה עם נס זמיר, יצר אצל מחצ'נה, הוא לא משתלט, נועם כהן, ילרל, תורה, ממן, שוב גלרל, חזק, חזק מדי, כהן יגיע לזה, יגיע, לא, לא, עבר את הקו. והזמן מתקתק לו. תכף אנחנו סוגרים 115 דקות של כדורגל. 115 דקות של כדורגל. החיפושים אחרי שער יימשכו כנראה לתוך דו-קרב הפנדלים שממשמש ובא. אלון, ממשמש ובא. אהבת לראות פנדלים? כן, בטח. זה מלחיץ, אבל זה כיף. אתה יודע, תמיד אני אומר לפנדליסט, יש רק מה להפסיד. כי אם הוא מפקיע, אז אומרים, הוא הפקיע בפנדל. ואם הוא מחמיץ, כולם יורדים עליו. אין ספק. פנדל בפרמה. כן. שורר עדיין בלילות בגללו. בטח, בטח. אבל אתה יודע, השאר שם המתיק לי את ה... חבל על הזמן. המתיק לי את הגלולה המרה של הפנדל. בוא נראה. את נס זמיר. ובורח לו גם הפעם, אבל הוא מנסה שהריד כוחותיו לייצר עוד ועוד הזדמנויות עבור הפועל חיפה. עוד דקה חולפת, ארבע דקות לסיום הערכה. עכשיו יש תחושה שאום אל-פחם כבר רוצה פנדלים. השחקנים של איווניר בקושי עומדים כן, על הרגליים. עשו מאמץ, עשו הכל כדי להקשות על הפועל חיפה, שחקו כדורגל טוב ומחכים לפנדלים, כמו שאמרת. ירוחם לסמדיה.
כדור חוץ. שנתיים האחרונות מכבי חיפה מדיחה את אום אל-פחם. השנה זאת היריבה האדומה מהעיר חיפה, שרואה כמה קשה מול הקבוצה הזו מהליגה הלאומית. כמה קשה. סמדיה. בנישתי, בועט מקילומטר, לא מדויק, קצת יותר משתי דקות לסיום הערכה, אין גם שום צורך להוסיף תוספת זמן כי לא היו כמעט עצירות. עוד קצת, איווניר מבקש מהשחקנים שלו, עוד קצת, תכף הוא יעשה עוד חילוף. פועל חיפה מנגד מנסה, גם היא לא מדויקת. בן בנישתי מוציא קדימה את סרדל, ג'אברין דואר בצד ימין, סרדל משאיר את זה לירוחם. אבו שקר מריץ את שמי, אז בוחבוט יהיה החילוף הבא של אום אל-פחם. הגיע מהפועל חדרה. ירוחם, המשחק התבלגן עכשיו. שתי הקבוצות מאוד לא מדויקות. שתי הקבוצות עייפות מאוד. אמן. בר נתן שורק. זה יהיה החילוף הרביעי של אום אל-פחם. רז בורבון מחליף את המחליף דני עמר. כנראה יש פה גם שיקול של פנדלים. כן, תדע, כנראה דני עמר נכנס בעצמו כמחליף והוא מוחלף בדקה 120. זהו, כדור אחרון. אחרי זה יהיו רק פנדלים. 10 השניות האחרונות כאן בגרין. ממן, משפטי. דקה תוספת, מוסיף בר נתן. אום אל-פחם הדיחה כבר קבוצה מליגת העל, את ממסמך אשדוד של רן בן שמעון. עכשיו היא צריכה להגן על השער שלה. מפני ההתקפה האחרונה הזאת של הפועל חיפה. גל הראל מנסה להיכנס פנימה ונעצר. סמדיה, כדור ארוך לעבר טימור אביטן. אין עבירה עליו. חצי דקה אחרונה. בר נתן מציץ בשעונו. כדור חוץ, הפועל חיפה. אולי הניסיון האחרון להכריע את המשחק בהערכה. זהו זה, בר נתן מסתפק ב-50 שניות ומסיים את ההערכה. אנחנו הולכים לפנדלים. אום אל-פחם 0, הפועל חיפה 0. 120 דקות מהנות היו לנו כאן, והאמת שהצדק נעשה. בסופו של דבר, תקו די שיקף כאן,
והולכים לפנדלים, לראות מי תהיה ברבע הגמר. לא הייתה פה קבוצה אחת מעל השנייה. כל קבוצה היו את הדקות שלה. בדיוק, היו להם את הדקות. אני חושב שלאום אל-פחם היו יותר הזדמנויות. נכון, נכון, נכון. המצב הכי טוב במשחק זה היה של טימור אביטן. אין ספק, משתי מטר, אבל אנחנו הולכים לפנדלים, והולך להיות מרתק, מיכאי. והנה כבר איווניר מתמקד בפנדלים ובאביטן, ואומר לו, החמצת, עכשיו אתה צריך להתרכז מחדש, אתה צריך לבעוט. בוא נראה, בוא נראה מי ייקח אחריות, בוא נראה מי, על מי העסק הזה יהיה גדול. זה הזמן עכשיו לשחקנים עם אומץ, עם קור רוח, לקחת את המשימה הזאת עליהם. תכף נראה. הפועל חיפה צלחה כבר ניצחון בדוקרב מהנקודה הלבנה מול הפועל כפר סבא, אז היא ניצחה 4-2 בפנדלים. נראה מה יהיה הערב. נצא להודעה קצרצרה ומיד אתם תשובו אלינו לשיא הדרמה כאן באצטדיון גרין, דוקרב הפנדל. בינואר עד 6 בפברואר, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. מחר בערוץ הספורט, שני קרבות נוקאוט בשמינית גמר גביע המדינה. ב7:30 מכבי נתניה מול הפועל באר שבע, ב8 מכבי חיפה מול ביתר ירושלים. מחר שידורים ישירים החל מ7:30 בערוץ הספורט של ישראל. לכם הרואות, השחקנים נאספים להם לרגעים אחרונים של הוראות ואולי גם, אולי גם שקט נפשי שהוא נדרש יותר מכל דבר אחר ברגעים האלה. צריך לראות מי אלה שיבטו. טוב, קיבלנו את הרשימה של בועטי הפועל חיפה. חנן ממני הבועט הראשון, משפטי, נועם כהן, קוויטו וגל הראל. אלה הבועטים של הפועל חיפה. שים לב שאת הפנדליסטים של הקבוצה, ממן וגל הראל, תמיד אחד הוא הראשון ואחד הוא האחרון. ככה צריך להיות. בדיוק. לפני הפנדלים, השחקנים של אום אל-פחם הולכים לקהל שלהם שמודה להם על 120 דקות נהדרות של הרבה מאמץ, של כדורגל פתוח וטוב עם לא מעט תחמצות ואיומים על השער. ככה צריך לשחק, פשוט תענוג. וינוב מקבל עכשיו כוחות מהקהל, הם צריכים אותו בסיוע. נתן יופי של משחק תומר לדוינוב. נזכיר שוב, שייך למכבי נתניה, אליה הוא אמור לחזור בסיום העונה. כמו שהוא נראה הערב, הוא יכול לשחק בליגת העל. יש לנו גם את הבועטים של אום אל-פחם. בן בנישתי, ג'ברין, בוחבוט, סרדל ואביטן יבטאו, אבל תומר, תספר לי למה שוטרים מקיפים את השופט. עם כל יש פה בלגן רציני עכשיו. מה שקורה, הייתה פה התערבות של המשטרה שהחליטה שלא בועטים לכיוון היציאה של אוהדי אום אל-פחם, כי זה עלול ליצור פרובוקציה.
אלא ביתות לכיוון השער שאין מאחוריו יציע. אום אל-פחם שמעו על זה, מאוד לא הבין את ההחלטה, התווכחו עכשיו עם בר נתן, ועכשיו גם המשטרה מתערבת. מה אומר השופט? השופט מקבל את ההמלצה של המשטרה, אין לו ברירה אחרת. למה לא עושים הגרלה לאיזה שער בועטים? אז אני מסביר שוב, לא עושים הגרלה לשער שבועטים, אחר והמשטרה התערבה ואמרה שהיא לא נותנת אישור לבעוט לשער שעוד אום אל-פחם. תומר, זה מאוד מפתיע אותי, עמיחי, מה זה? משטרה מחליטה איפה בועטים פנדלים? לא היה פה שום אירוע שמצדיק את התערבות המשטרה. ברור. מה זה השכונה הזאת? מוזר, מוזר מאוד, מוזר מאוד. זה לא שכל המשחק מסריבו פה חפצים. תגיד לי, ואם היה הקהל של הפועל חיפה שם, מה, גם היה זה, נו באמת. יש, עושים הגרלה, שופט... הם מטיל מטבע וזהו, ועם זה הולכים, מה הקשר המשטרה פה? בוא ננסה לראות, תומר, האם יש הכרעה לאן יבטאו. לא, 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 הכל עכשיו, ההגרלה שמתבצעת זה למעשה מי בועט ראשון. המשטרה כרגע החליטה לא מוכנה לשנות את ההחלטה. אוקיי. אז כעס גדול בצד של אום אל-פחם, ו... בסוף את הפנדלים האלה יבטאו. כן, אז בר נתן הלך עם המשטרה. בועטים לצד השני. לצד השקט יותר. כן, לא מבין את זה. באמת שלא מבין. הקהל של אום אל-פחם מתנהג יפה, לא ראיתי שום אירוע. שום דבר. שום דבר. מה הקשר? פשוט אירוח למופת ועידוד למופת. ואווירה טובה, וגם המשחק בין שתי הקבוצות היה באווירה ספורטיבית נהדרת. וחבל. שהקהל לא רואה את הפנדלים בצורה נוחה יותר. אום אל-פחם תהיה בועטת הראשונה, ומי שיעשה את זה הוא אופיר בן בנישתי, שנתן משחק מצוין. הוא יבעט ראשון. מתחיל עכשיו דו-קרב הפנדלים. אני רואה פה את כולם חוץ מאשר את איווניר. תכף ננסה לראות איפה הוא. בטח מתחפר שם בספסל. עכשיו הוא צריך לראות את בן בנישתי הצעיר שלו. עושה את העבודה מול טל בומשטיין, שגם היה היום טוב. כן. עושה עבודה שקטה בין הקורות. השוער המחליף של לויטה. טל בומשטיין מול בן בנישתי. 1-0 הוא מפח עם פנדל מושלם. של הבלם הזה שהיה פשוט נהדר היום. אופיר בן בנישתי, יופי של משחק. הבלם. כל הלחץ עכשיו על הכתפיים של חנן ממן, כשאנחנו עם הפנדל הנהדר הזה של בן בנישתי זורק את השוער לצד אחד. חנן ממן יהיה האיש איבד. חנן ממן, חנן ממן מול איטבינוב, האחת אחת, פנדל מדויק של ממן. איזה קור רוח של חנן ממן. פנדל שני לזכותה של אום אל-פחם, השחקן המחליף ג'בארין שעלה מהספסל, הוא יהיה האיש שיבעט. אנחנו מדווחים שמוטי איווניר בחדר ההלבשה מעדיף לראות את זה מרחוק או רק לשמוע. ג'בארין, איזה יופי, 2-1 אום אל-פחם, לפינה מדויק. עד הילד הצעיר שעלה מהספסל בערכה, איווניר כנראה הכניס אותו למטרה הזו, ליבות פנדל מוצלח, והוא עושה את זה.
2-1 אום אל-פחם. גיא משפטי. הוא יהיה הבועט הבא. בינתיים פנדלים טובים. מקור רוח, שקט. בוא נראה את משפטי עכשיו. משפטי מול איטבינוב. 2-2, עד עכשיו 4 פנדלים מושלמים. ולפי שפת הגוף של השחקנים, בטו, תודה, בשקט, רגועים, לא רואה פאניקה מצד שחקן כזה או אחר. בכל זאת, זה מעמד מלחיץ מאוד. ממש ממש בסוף ההערכה, מוטי וניר הכניס את בוחבוט. גם במטרה שאיבת פנדל. כך הוא עשה עם ג'אברין, כך הוא עשה עם בוחבוט, ובוחבוט עושה את זה ברגל שמאל, החיבורים. 3-2 אום אל-פחם, איזה פנדליסטים נהדרים. 3-2 אום אל-פחם. עכשיו זה יהיה נועם כהן, שגם נכנס בהערכה בהפועל חיפה, והוא יהיה איש שעליו נפקד את המשימה. מזיז לו הנה לחץ, תראה, ראית? תרגיל של שוערים ידוע. יש טוב. נועם כהן מול תומר ליטבינוב. עד עכשיו כל הפנדלים הלכו פנימה. האם גם הפנדל השישי? ליטבינוב לוקח! ליטבינוב לוקח! וזה עדיין 3-2 לאום אל-פחם. אמרתי לך שיש להם שוער פנטסטי. חכם. אמרתי לך לפני הביטה איך הוא מטעה את נועם כהן, מחדיר בו לחץ, משחק עם הכדור, ותאיזה ביטה חלשה נועם כהן בועד. אם אום אל-פחם יעלו, זה בזכות השוער הזה, ליטבינוב. תומר ליטבינוב. מצוין. עוד לא נגמר. נכון, נכון. עוד לא נגמר. יש עוד בועטים. יש עוד בועטים. ועכשיו זה יהיה ניב סרדל. שני האחים שלו משחקים בהפועל חיפה. שניהם שיחקו היום, לירן וירין. ועכשיו ניב מעלה את אום אל-פחם ל-4-2. הם כל כך קרובים לרבע הגמר. 4-2 אום אל-פחם. ניב סרדל מבקיע את הפנדל הרביעי של הקבוצה של מוטי איווניר. עכשיו נראה את ליטבינוב מה הולך לעשות. אם הוא לוקח, נגמר המשחק. כן, כן, אבל בואו נראה איזה תרגיל הוא מכין לנו רגע. עוד פעם עם הכדור. טוויטו עכשיו. הנה, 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 עוד פעם עם הכדור. סכן, סכן. הופ. רק אומר לו בהצלחה, זה הכל. גדול, גדול. דודי טוויטו. אני מבסוט מהשוער הזה. דודי טוויטו, הפנדליסט הרביעי של הפועל חיפה. אם הוא מחמיץ, הוא מלפחם ברבע הגמר לראשונה בהיסטוריה שלה. טוויטו מול ליטבינוב. פנימה! זה עדיין לא נגמר. 4-3. ועכשיו הכל על הכתפיים של טימו אביטל. האיש שהחמיץ היום ללא הפסקה. הוא האיש שעכשיו יכול לעלות את אום אל-פחם לרבע הגמר. טוויטו נותן שם קצת אנרגיות לבומשטיין. אתה זוכר את הרגע הזה שאיווניר בסוף המשחק הלך לטימו, נכון. ואמר לו לא נורא, לא נורא שהכנסת, אתה עוד יכול לנצח לי את המשחק הזה הערב. וזה מה שאביטן ינסה לעשות. טימו אביטן ברגע הגדול של חייו. וזה לא נכנס! השוער לוקח את זה! בומשטיין עם הצלה מדהימה! וואו, וואו, וואו! לא יאומן, פשוט לא יאומן, עדיין 4-3. ועכשיו גל הראל יכול להציל את הפועל חיפה מהדחה. אביטן ירצה לשכוח את הערב הזה, לא יכול להפקיע. לא יאומן, פשוט לא יאומן. אבל מי שיכול אולי להציל אותו זה ליטבינו. אין פנדליסט יותר טוב בליגה שלנו מגל הראל. ועכשיו ליטבינוב
לא לוקח את זה, והפועל חיפה חוזרת ל-4-4. יש לנו משחק חדש. לא יאומן מה שקורה פה, פשוט לא יאומן. טוב שאיווניר בחדר הלבשה ולא פה. מיכאל, יאללה, איזו דרמה מדהימה יש לנו כאן. ועכשיו ירוחם מחמיץ, איזה פנדל אומלל של בר ירוחם. יש עוד פנדל להפועל חיפה, ואם הוא הולך פנימה, היא תהיה ברבע הגמר. לא יאומן, איזו בעיטה אומללה של ירוחם. וניתן גם את המחמאות לטל בומשטיין, שתופס את הפינה הנכונה ולוקח את הפנדל. איזה ערב הפכפך. מי לוקח את המשימה על הכתפיים שלו? אלי קיאל, הבלם. אלי קיאל מול איטבינוב. הפועל חיפה ניצחה את כפר סבא בפנדלים, ועכשיו היא תנסה לעשות את זה גם נגד אום אל פחם, שהייתה רחוקה פנדל אחד מעלייה. קיאל, הפועל חיפה ברבע הגמר! הפועל חיפה ברבע הגמר! היא כבר הייתה כמעט בחוץ, אבל השחקנים של אלישע לוי עושים את זה בדרמה ענקית שכבר הרבה זמן לא ראינו. 5-4, אלי קיאל עם הפנדל המכריע, והלב יוצא לשחקנים של אום אל פחם. כמה אכזרי המשחק הזה יכול להיות. שמע, זה היה אכזרי, באמת אכזרי. ותראה, תראה מה זה כדורגל. טימו רביטן, שיכל לקנות את העולם שלו, החמיץ במשחק, החמצה הכי גדולה של המשחק, מגיע לפנדל המכריע, וגם את זה הוא לא מצליח להפקיע. ומנגד, אלי קיאל, בלם מצוין, עושה את זה כמו גדול, ומעלה את הפועל חיפה לרבע גמר. אני מאוד נהניתי, עמיחי, היה קצב טוב של משחק, היה הרבה מתח בפנדלים, ומגיע מחמאות לשתי הקבוצות. ערב דרמטי, מהנה, באמת מרתק, כאן באצטדיון גרין. אום אל פחם נתנה כאן 120 דקות שיכולות להשאיר את הקבוצה הזאת באמת עם הרבה גאווה. הקהל שלה יכול להיות גאה במה שהשחקנים עשו. מוטי איווניר בחדר ההלבשה לא ראה את הפנדלים, לא, לא. כנראה לא עמד במתח, אבל הוא יכול להיות גאה בקבוצה שלו. יש לו קבוצה מצוינת, נכון, שיכולה לתת פייט גם לעלייה לליגת העל. אין ספק, עמיחי. אם הפועל אום אל פחם ישחקו ככה במהלך כל העונה בליגה הלאומית, אין לי ספק שהם יהיו פקטור משמעותי לעלייה לליגת העל. הפועל חיפה יכולה לקחת מהמשחק הזה רק את העלייה. רק את העלייה. היכולת לא באמת. לא באמת שם. נכון, נכון. אבל בימים כאלה צריך לדעת לנצח. נכון, וגם, אתה יודע, בגביע לא זוכים איך שיחקת. יפה, לא יפה, זוכים אם עלית או לא. קצת שקט נפשי לאלישע לוי בתקופה הלא פשוטה הזו. הפועל חיפה מנצחת 5-4 בפנדלים ועולה לרבע הגמר.